ערב טוב לכולם. אני שמח מאוד להגיע כאן לחסידות בלז בירושלים. אני כבר יצא לי לדבר כמה פעמים אצל חסידיות באמריקה, אבל היום אני מרגיש הרגשה מיוחדת להגיע לכאן מסיבה אחת. לא שחלילה יש הבדל אצלי בין יהודי ליהודי, כולם בעיניי שווים, אבל אני מרגיש כאן הרגשה מיוחדת מסיבה אחת, שהחסידות הזאת היא החסידות שמבינה הכי הרבה כמה חשוב קירוב לבבות, להציל יהודים אבודים בכל מיני מקומות בעולם, יחד עם הידברות ועוד בכל מיני פעילות. אז אני בתור אחד שכבר כמעט 20 שנה עוסק בקירוב, אז מאוד מאוד מתלהב ומעריך מי שמבין מה זה קירוב, כי לא תמיד אנשים מבינים מה זה קירוב. לפעמים יש אפילו אנשים שהם יודעים הרבה תורה, אבל הם לא מבינים מה זה קירוב, מה זה הצלת נפשות. והאמת היא שקירוב זה לא רק אצל חילונים, קירוב זה מתחיל מהרמות הכי נמוכות וזה מגיע למדרגות הכי גבוהות. כי לפעמים יש אברכי כולל שצריכים לקרב אותם, ולפעמים יש בחורי ישיבה שצריכים לקרב אותם, ולפעמים גם אדם שהוא חריף מאוד וחכם מאוד ויכול לתת סוגיות שלמות בגמרא, אין לו אמונה, יש לו שאלות על החיים, הוא נכשל בעבירות בגלל שיש לו בעיות בבסיס, בבסיס של היהדות שלו יש בעיות. רק בגלל שהוא גאון וחריף זה לא אומר שהוא דבוק בהשם. יש כל מיני דברים שמונעים מהאדם להיות דבוק בקדוש ברוך הוא. אם זה מתחיל מהאדם הכי בור ועם הארץ, עד שזה מגיע לדרגות של אנשים גדולים. כבר ראיתי בעיניי אנשים גדולים שוויתרו על הזדמנות להציל נשמות של יהודים אבודים בשביל כמה מאות דולרים. זאת אומרת, היה להם הזדמנות לקנות את עולמם, שהיו מרוויחים מיליארדים של מצוות, וויתרו על זה בשביל 100-200 דולר. אנשים עם זקנים ארוכים, משטריימלים, כל מיני כובעים, וזה קורה הרבה פעמים לצערנו הרב. אז אנחנו שואלים את עצמנו, איך ייתכן כזה דבר? אדם הולך כל כך קשה, הוא עובד בעבודת השם כל יום לעשות 10, 20, 30 מצוות, 50, 100, אפילו ילמד כל היום, נו. ונתנו לו כרטיס למיליארדים של להציל משפחות, נשמות, ברגע אחד, הוא ויתר על זה בשנייה בלי לערער בכלל. אז איך אפשר לקרוא לאדם כזה מאמין בהשם? מעשה באבא אחד שהיו לו 10 בנים, אחד עשיר ו9 עניים. והעשיר הזה טיפל באביו 20 שנה לפני פטירתו. 20 שנה, שילם לו את המשכנתה, את המכונית, חשמל, כל ההוצאות, הביא לו אח שיטפל בו, יותר הבן מסור מזה, איפה תמצא? עלה לו הון. לקראת פטירת האב, הוא קרא לכל הבנים, וביקש מהעשיר לחכות להיות העשירי בתור. ברך את כולם, נשק את כולם, יצאו 9 העניים, ואחר כך העשיר חשב, אותי הוא משאיר לסוף, כי איך אומרים, אחרון אחרון חביב. ואז שנכנס, אבא שלו נתן לו מוסר קשה מאוד. תדע לך שאתה הכזבת אותי מאוד, אני מאוד מקפיד עליך, קשה לי למחול לך, רגע לפני פטירתו. וממש ממש הכזבת אותי. אומר לו הבן, אולי אתה התבלבלת. אני עשיתי בשבילך יותר מכל 9 האחרים ביחד. מה הם עשו בשבילך? אני טיפלתי בך במסירות נפש. שילמתי, רצתי, קניתי. מסרתי נפש בשבילך. עלית לי מיליון דולר ב-20 שנה. איך אתה יכול להיות מאוכזב ממני?
אמר לו, אבא, אתה אוהב אותי? אומר לו, בטח, אם לא הייתי אוהב אותך, הייתי רץ בשבילך, קונה לך, מביא לך, דואג, מטלפן כל יום, בא לבקר, איך אתה יכול לטעון שאני לא אוהב אותך? אמר לו, אבא, אם היית אוהב אותי, היית רואה כמה אני סובל, שיש לך 9 אחים זרוקים ברחוב, עבודים, אין להם לא יום ולא לילה, ילדים שלהם לא יכולים ללכת לישיבה, כי אין להם כסף. הם סובלים כל היום, ואני סובל יחד איתם. אם באמת היית אוהב אותי, דבר ראשון שהיית עושה זה מטפל בבנים האחרים שלי. זה מה שהקדוש ברוך הוא דורש מכל יהודי ויהודי. אם אתה באמת אוהב אותי, הלב שלך צריך להיות שרוף, שאתה רואה מכונית נוסעת בשבת. שרוף. עולה בלהבות. לא יכול להיות שאתה ממשיך לדבר, ללכת כרגיל בדרך לבית הכנסת, ויהודי עובר עם המכונית, והלב שלך לא נשרף. לא יכול להיות. הייתי פה בשבת בבית וגן. אני גר ברוך השם במונסי. אין שם מכוניות של יהודים. אין שם מחללי שבס. נקי שם. בשבת אתה הולך בכביש. אין, לא רואים. אולי יש כבישים ראשיים שהגויים נוסעים בין עיר לעיר, אבל בשכונות שלנו, ברוך השם, אין שם חילונים. כולם שומרים שבס. לא רואים את זה, לא מרגישים את זה, אבל כשבאים לפה, פתאום באה מכונית. מוקדם בבוקר, הלכתי לבית הכנסת, 5 בבוקר, פתאום באה מכונית במהירות כזאת. נבהלתי, ופתאום הבנתי שזה יהודי נוסע. בשבת, חלל שבס. קיבלתי אלם, כי אני לא רגיל לזה, אבל ראיתי את אלה שהיו איתי, שהם ישראלים, לא הזיז להם בכלל. הרגילים, התרגלו כבר, התרגלו. איך ייתכן? הרי אם היו רואים יהודי, הורה ביהודי אחר, מפוצץ לו את המוח. כולם היו צורחים ובוכים, שומו שמיים, מחלל שבס, העונש שלו בתורה יותר גרוע מרוצח, זה לא צחוק. על רוצח לא נאמר שהוא הפסיק להיות יהודי. על מחלל שבת ונחרטה הנפש, האם ישראל יש לו דין של גוי גמור. יכולנו לעשות יותר, יכולנו לעשות יותר. מה נאמר? ידינו לא שפכו את הדם הזה. ואחד הסיבות, תדעו לכם, שיש היום הרבה חילונים, זה בגללנו. הרב בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה, שהיה האדם המושלם מכל הבחינות, קרוב אצלנו, הוא אמר, כולם חושבים שהעם ישראל סובל בגלל החילונים. אבל הם לא מבינים שרק בגלל החרדים עם ישראל סובל, לא בגלל החילונים. מהחילונים הקדוש ברוך הוא כבר מזמן הפסיק לצפות לאיזה משהו חיובי. מזמן. מה הוא מצפה מהם בכלל? אדם שבכלל לא יודע למה הוא חי, אפשר לצפות ממנו משהו? אדם שמרגיש שהוא בעל חיים בהשקפה שלו. אכול ושתו כי מחר נמות. אפשר לצפות ממנו לאיזה משהו הגיוני? אפשר להבין, לראות ממנו איזה דבר בינה, איזה חוכמה, איזה אינטליגנציה? מה אפשר לצפות ממנו? אם הוא אומר לך שבא מהקוף, מה אתה יכול כבר לצפות ממנו? אבל אחד שמאמין ויודע יש בורא לעולם, שעין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים, והוא חי חיי הפקר בתחפושת, זה כואב לקדוש ברוך הוא, בטח, כי זה יודע שאני פה. אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות נשברים, כמאות מחפשים, בבות, פגישות עם ההוא ועם ההיא ועם הזה, וההוא יש לו מחולל ניסים, הוקוס פוקוס, קיצורי דרך. אף אחד לא רוצה לעשות מה שהוא נברא עבורו, לא אף אחד, יש כאלה שעושים. אבל הרבה מאיתנו, אתן לכם כמה דוגמאות. כתוב, אחאב, הוא היה רשע מאוד, יודעים מי זה אחאב. במלחמות שהוא היה הולך, הוא והחיילים הרשעים שהיו איתו, הם היו מנצחים במלחמות. איך יכול להיות שהם ניצחו במלחמות? זו השאלה. הסיבה הייתה ביניהם אחדות. זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה, מגדל בבל. רשעים עומדים להילחם בקדוש ברוך הוא. יש יותר רשעים מאלה בונים בניין. חשבו, הם לא ידעו מה זה העולם. היום יודעים שהשמיים רחוקים מהארץ, כן. אבל מי שהיה מביט לפני
4,000 שנה לשמיים, חושב, זה אולי 500 מטר, אולי קילומטר, לא יודעים מה המרחק מכאן לכוכבים, נראה קרוב, לא מבינים שזה הכוכב הזה, הוא אלפי שנות אור מפה, כן? אז עשו מגדל, חשבו באיזשהו נקודה, נגיע, נראה משהו בשמיים, שאנחנו לא יכולים לראות מן הארץ. ועשו כל כך מסירות נפש לבנות את המגדל, לא היה כמו היום, מנופים, מעליות, מסעיות, תודה. לא היה את כל זה. כל כך מסרו נפש ברשעות שלהם, שאפילו כביכול, הקדוש ברוך הוא שלח מסר לאנושות, אני פוחד מהם, כביכול. חייבים להרוס ביניהם את האחדות, בלבל את שפתם. מה, הקדוש ברוך הוא יש לו בעיה איתם, בשנייה היה מוחק את כולם. אבל הוא רצה ללמד את הדורות הבאים, מה החשיבות של אחדות. אם בצבא יש חיל הים, חיל אוויר, מודיעין, כל מיני פקידים, נהגים, ואף אחד, וכולם ברוגז עם כולם. החיל האוויר שונא את חיל הים, וחיל הים שונא את המודיעין, והמודיעין שונאים את הנהגים. הצבא הזה יכול לנצח. תראו, נפוליון היה מלך כביר, כבש את כל העולם, נשאר לו רוסיה. הוא בא לרבי חיים מוולוז'ין, הוא ידע שזה גדול הדור, תלמידו של הגרא. אמר לו, תשמע, נפוליון חיבד את היהודים. היה כמה סיפורים עליו שהוא נתן ליהודים כבוד. הוא בא לרבי, אומר לו, כבוד הרב, אני במלחמה האחרונה, נשאר לי את הרוסים. מה יהיה? מה אתה אומר יקרה ביני לבין הרוסים? אמר לו, הרוסים יקראו אתכם לגזרים, לא ישאירו ממכם זכר. והם כבר ניסחו את כל המלחמות. ככה אמר לו ישירות בפנים. נבעל. אומר לו, איך אתה אומר לי כזה דבר? תסביר. אומר לו, אני אתן לך משל, תבין. אומר לו, היה איזה עשיר אחד, קנה 4 סוסים, יקרים, מיליון דולר כל סוס, אחד מאנגליה, אחד מערב הסעודי. הביא אותם יבוא אישי. רתם אותם כרכרה מזהב, הכל ככה, כמו שראוי להשאיר גביר רציני, כן? יום אחד הוא נוסע בדרך והיו אסופה, גשמים כבדים והייתה ביצה שם על האדמה, ביצה. אי אפשר לצאת, הגלגלים נתקעו. הוא הוציא העשיר את השוט, העגלון, היכה בסוס אחד, הסוסים לא זזים, ככה הם קופצים באוויר. העגלה תקועה וגשם שוטף על הראש של העשיר הזה. נתן העגלון בסוס השני, הסוסים לא זזים, קופצים ככה, ככה במשך שעה. מכה בהם לסירוגין, 1, 2, 3, 4, רק הם קופצים וצוהלים. השיר כבר התחיל להתייאש, פתאום מה הוא רואה? כרכרה, שני סוסים עלובים, רזים, ככה, זקנים כאלו, בקושי זזים. הגיעו לביצה עם איזה אני אחד, עם עגלה ככה מעץ, לא שווה גרוש, ופתאום נתקעו לידו. לקח אני את השוט, נתן מכה אחת בסוס אחד, מיד יצאו מהביצה. תוך שנייה יצאו. השיר יצא מדעתו, השקעה של 4 מיליון דולר בסוסים האלה, וזה עם שני סוסים מהרחוב. בשנייה הוא יצא, השתגע. הוא בא לרב, אחרי שנגמרה הסופה, הוא היה תקוע שם וזה. הוא בא אל הרב, אומר לו, איך ייתכן כזה דבר? יש חוקים בטבע. אני יש לי 4 נגד 2, כוח סוס, לא? איך אומרים במכוניות? כך וכך כוח סוס. יש לי 4 כוח סוס הכי טובים שיש, זה עם 2 יצא בשנייה, אני בשעה לא יצאתי. אמר לו הרב, תשמע טוב, זה הוא מספר רב חיים מוולוז'ין לנפוליון, אומר לו, תשמע טוב, אתה קנית סוס אחד מאנגליה, סוס אחד מסעודיה, סוס אחד מיפן, סוס אחד מכל מיני מקומות הבאת סוסים, אבל הם אויבים זה לזה, אין ביניהם אחדות. שיקטע את הראשון, השלושה האחרים היו שמחים. או, מקבל את מה שמגיע לו. הבנתם? המבין יבין. עם ישראל מחולק לארבע קבוצות. מה הם? חסידים, ליטביש, ספרדים, תימנים. 4 סוסים. נתנו בחסיד, כל האחרים חייכו. נתנו בספרדי, השלושה האחרים חייכו. ככה כל פעם שנותנים למישהו אחר, במקום שהשלושה האחרים יפקו, הם אומרים, תן לו שילמד קצת לקח. לא, חס ושלום, זה לא שנאת חינם, אבל אתה יודע, לפעמים מגיע קצת שיתעוררו.
וככה הם תקועים עד היום בביצה, לא זזו משם. ובאו שניים, אומר לו, ראית את השניים הסוסים האלה? היו אחים, קנה אותם בגרושים, יחיל אותם ביחד. שנתנו בסוס הראשון, השני הרגיש את הכאב. מיד התחיל לרוץ, שניים הוציאו את ההגנה, אחד לא יכול להוציא, כי השלושה האחרים בכוונה עומדים. לא יכול, אין לו כוח. זה מה שאמר רב שמחה לוין לרופא, הסיפור המפורסם, הרגל כואבת לנו, דוקטור. הרגיש, אשתו כאבה לו הרגל, אז הוא הרגיש את הכאב. יש לי איזה תאום אחד באמריקה, אומר, כל פעם שקורה לאחי משהו, אני מיד מרגיש את אותו דבר קורה לי. ושקורה לו אותו דבר, יש ביניהם איזה סוג של קשר. שיש הם רחוקים, הם מרגישים אותו דבר. פלא. ממש פלא. בכל אופן, נחזור לעניין. אנחנו התבקשנו לדבר היום על איך מגיעים לשמחה אמיתית בעבודת השם. אני לא מדבר מניסיון. אם היה לי ניסיון, היה טוב. אומרים, נאה דורש, נאה מקיים. אבל אולי יום אחד אני גם אזכה. אבל לפחות כמה דברים קראתי בעניין, אז אפשר לשתף אתכם. קודם כל, יש בעיה שאנשים מפרשים לא נכון את המילה שמחה. להיות בשמחה, בשמחה. לא חשוב מה יהיה, בשמחה. זה לא נכון, זה לא מה שהתורה דורשת. סיימנו. הוא אמר לו כבר, הוא כבר הבין. או, יפה, יפה, תודה. אז אמר לו, הרב, אתה הבנת את ההבדל ביניכם לבין הרוסים? הרוסים הם עם מאוחד, הם כולם רוסים. הם כל היום שותים וודקה ואוהבים אחד את השני. אבל אצלך כולם שכירי חרב. כל אחד בא ממדינה אחרת, אתה משלם לו משכורת, הם שונאים אחד את השני, צרפתי, אנגלי, טורקי, כולם, כל אחד מקבל משכורת, זה רק עבודה בשבילם, הם לא באים להגן על המולדת, לכן הרוסים קראו אותם נגזרים, וזה היה הסוף שלו באמת, תודה. בכל אופן, באמת, מה פירוש העניין הזה שמחה, שמחה? פעם קראתי איזה ספר של אחד שהוא מזכה רבים, והוא כתב שם בספר דבר שהוא טעות נוראית. מה הוא כתב? ועכשיו, אחי אהובי, עכשיו שחטאת, תדע שזה היה רצון השם. אל תתייאש. זה היה רצון השם, גם זה היה מה שהשם רצה. ועכשיו תתחזק, וחלילה שלא תתעצב, אסור להיות עצוב, אתה חייב כל הזמן להיות בשמחה. חטאת, בסדר, השם ככה רצה. אם לא, השם לא היה רוצה, לא היית חוטא. ככה הוא כתב. כל שאר הספר היה בסדר, אבל עמוד אחד בספר היה ממש כפירה. טעות חמורה, זה יכול לגרום לחורבן בעם ישראל. כתבתי לו מהר מכתב, לא קיבלתי תשובה, אבל הייתי עכשיו בלוס אנג'לס, פתאום ראיתי את המהדורה החדשה של הספר הזה, חיפשתי את זה להראות למישהו שם את זה, פתאום אני רואה, תקנו את זה, ברוך השם. הוציא את הקטע הזה מהספר. אולי בגלל המכתב שלי, אולי הוא בעצמו ראה את זה, לא יודע. בכל אופן, זו למשל טעות מאוד מאוד חמורה. מה פתאום שהשם ירצה שיהודי יעשה חטא? הרי כל התורה מלאה באזהרות, ויש דין ויש דיין, והאדם צריך לראות מהקדוש ברוך הוא, והרבה חושבים שאהבת השם היא מדרגה יותר גדולה מהירה. אבל זה לא כל כך פשוט, לא כולם הסכימו בזה. הרמח"ל למשל, הוא מפליק בשבח מי שיש לו יראת השם. שלמה המלך כתב, אשרי אדם מפחד תמיד. דוד המלך אמר, סמר מפחדך בשרי, גדולי ההיסטוריה רעדו מהשם, רעדו. אני אספר לכם סיפור מפה, מירושלים. השמה של הרב עובדיה, קוראים לו הרב חקק, בטח יצא לכם לראות אותו. הוא סיפר סיפור לא מזמן, ממש אחרי הפטירה בשבוע של השבעה. הוא אמר שפעם אחת בטעות הוא הגיש לרב עובדיה תפילין של רבנו תם בטעות במקום רש"י. בטעות. התחלפו לו התפילין. הרב עובדיה ברך על תפילין של רבנו תם, ורק אחרי התפילה, אחרי שאנשים התפזרו, פתאום התגלתה הטעות. הוא לא רצה לפגוע בו, אמר לו, תשמע, אני מבקש ממך שזה לא יקרה יותר לעולם, תיזהר, תקפיד בזה מאוד, לשים על זה לב, ואחרי זה, כל היום הוא ישב ובכה. כל היום, הוא אומר, מהבוקר שהשחרית עד הלילה, יושב ובוכה, ברכתי ברכה לבטלה, ברכתי ברכה. אנחנו כמה זמן היינו בוכים? 20 שניות, 2 דקות, 10 דקות, כבר היו מבקשים ממך ברכות, עומדים בתור. ראית את הצדיק הזה, עמד 10 דקות לפקוד על זה שברך ברכה לבטלה.
אז זה ההבדל בין אדם שהוא ירא קצת, או בקושי בכלל, לבין אדם שיש לו עירה מן השם. ככל שהאדם יותר גדול, הוא גם מבין מה זה יותר עירה, כי הרי יש שני סוגי עירה, יש עירת שמיים, יש עירת השם, עירת העונש, ויש עירת הרוממות. זה שני דרגות שונות בעירה. עירת העונש, הרמב״ם אומר, זה נשים וילדים. רמה של נשים וילדים. כי הם לא לומדים לעומק, וזה בסדר. הם מבינים, תעשה ככה, תקבל טוב, תעשה ככה, תקבל רע, לא עליהם. אבל יש מדרגה יותר גבוהה, יש מדרגה שזה עירת הרוממות. מה זה בעצם? שאדם לומד להכיר את השם לעומק. אז מרוב שהוא מתפעל מהקדוש ברוך הוא, אז כל שנייה בחיים שלו הוא מתבונן, כמו שהרמח"ל אומר, שעיקר העניין זה להתבונן. כתוב בסיפור יציאת מצרים, כתוב דבר מעניין. כתוב שמשה בא והזהיר את פרעה שהחיות עומדות לקבל התקפה מסיבית מהקדוש ברוך הוא. אז מה כתוב שם? כתוב אלה שיראו את דבר השם, המצרים, הגויים, חלק מהם פחדו, שמעו את משה מזהיר את פרעה, מיד הכניסו את הבהמות לבתים, כדי שלא יקרה להם כלום. ומה כתוב? והאחרים, אלה שהשאירו את הבהמות בחוץ, אז כל הבהמות שלהם מתו. אבל איך התורה קראה לאחד שהוא הפוך מירא שמיים? אם הייתי בא עכשיו שואל אתכם, יש לנו עכשיו שחור, מה ההפך של שחור? היית אומר לבן. הייתי אומר לך אדם גבוה, מה ההפך שלו? היית אומר נמוך. אדם שמן, מה ההפך? רזה. כולם מבינים. הייתי אומר לך ירא שמיים. מה היית עונה לי? מה ההפך של ירא שמיים לפי השם? מה ההפך? נו, תגידו לי מילה שמתאימה לאחד שהוא הפוך מירא שמיים. נכון, היינו חושבים אינו ירא שמיים, ככה זה מתברר, אבל לא ככה כתוב בתורה. כתוב אלו שלא שמו לב, אלו שלא התבוננו, לא שמו לב לפרטים, אז בגלל זה הבהמות שלהם מתו. זאת אומרת, מה גורם שאדם הוא לא ירא שמיים? שהוא לא שומע בכל הרמח"ל. מה הרמח"ל אומר? כל החיים צריך להתבונן בכל פרט קטן בחיים לעומק. לא, אין כזה דבר סתם שטחי חפיף. גם בלימוד, בלימוד, גם בלימוד צריך לשים לב לכל פרט. אם לא שמים לב לפרטים הקטנים בלימוד, קשה להבין את הסוגיות. אבל בחיים, בחיי היום יום, כל רגע הקדוש ברוך הוא שולח לך מסרים, כל רגע יש השגחה, כל רגע יש איזה סתירת התעוררות, כל רגע מישהו אמר משהו שזה היה מיועד אליך. אבל יש אנשים אדישים, לב של אבן. מה כתוב? והסרתי את לב האבן, כן, יום אחד יהיה שלכולם סוף סוף יהיה לב של בשר. אבל בינתיים, לחלקנו יש כבר לב של אבן. התרגלנו למצב. איך אדם מגיע לשמחה אמיתית? איך אדם מגיע לשמחה? סתם שם שירים, קופץ ברחובות. מה מביא את האדם לשמחה? מה, תגידו לי, אתם יכולים, מישהו פה יכול להרים את היד, להגיד לי, מה באמת יכול להביא את האדם לשמחה אמיתית? לא בלוף חיצוני. יש הרבה חיצוניות ביהדות. זה דבר מאוד מאוד נפוץ היום. כמעט הכל חיצוני, אין היום הרבה פנימיות. למשל היום, מחילה מכבודכם, חס ושלום, אני לא, מי אני בכלל לפגוע במישהו, חס ושלום, אבל אני אומר דברים שאני רואה, אתם לא חייבים גם להסכים איתי. רק העיקר שלא תיכעסו. אבל אני ראיתי פעם דבר מאוד מעניין. הלכתי לזה מקום, בלי להגיד שמות. ושם ראיתי שלט על הקיר. ושם היה כתוב, אם אתה רוצה להיות שליח ציבור, אתה צריך לעמוד בכמה תנאים. מה הם התנאים? אחד, אתה צריך להתלבש בצורה מסוימת. זה א'. ב', אתה צריך שיהיה לך זקן ארוך. זה השני. ג', אתה צריך את הגרטל הזה. אוקיי. ד', אתה חייב לדבר במבטא מסוים. אם אתה לא מדבר במפתח הזה, אז אתה לא יכול להיות כאן שליח ציבור. וחמש, אתה צריך לבקש רשות מהגבאי. אז על חמש אין עוררין, כל מקום צריך שיהיה בוס שיסדר את העניינים, איש הישר בעיניו יעשה, זה לא מסתבר. אז אתה חמישי, ודאי שזה, אף אחד לא מערער על זה. חמשת הראשונים, האם הם דאורייתא או דרבנן? אפילו לא דרבנן. כמעט כולם, אפילו לא דרבנן. זה מנהג. מנהג. אבל זה שכתבת שלט על הקיר,
זה אחד שעומד במכונות של הקפה משחריס עד הערב ומדבר כל היום לשון הרע ורוצח אנשים. הוא יכול להיות שליח ציבור. החבר'ה שלו שעומדים ומדברים לשון הרע כל היום יכולים להיות שליח ציבור. אבל אחד בא עם חולצה קצת לייט בלו, קצת כחול, או שאין לו כל כך זקן, אז, או שהכובע שלו קצת לא מצא חן בעיני אותו אחד, שהוא ממש רוצח מדאורייתא, הוא לא יכול להיות. למה? השתבשנו. החיצוניות הפכה לעיקר, והתפל השתלט על העיקר. וזה מה שקורה היום, מגששים באפלה. אין דעת תורה אמיתית בהרבה מקרים, וגם מי שכבר יודע לתת דעת תורה אמיתית, אז קשה להשיג אותו. לכן הרבה אנשים הם יתומים, מבחינת דין, הלכה, עצה נכונה, קשה מאוד לראות. אני אתן לכם דוגמה, תראו, אני גר באמריקה. יום אחד יצר איתי קשר חסיד סאטמר. אומר לי, תשמע, אני, אתה רואה אותי? תראה איך אני נראה כמו רבי. אני מודיע לך שאני גוי גמור. גמור. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אומר לי, תראה אותי, תראה איזה כאן, תראה איזה פאוס, תראה את הכובע, תראה איך אני מתלבש. אני מחלל שבס כל הזמן. לא מאמין בהשם, לא מאמין בתורה, לא מאמין בכלום, שונא את הרבז. ככה הוא אומר לי, אני אומר לכם, מחילה מכבודכם, רק שנבין לאיזה חורבן הגענו. אני שונא את הרבז, אני שונא את החסידות הזאת שבאתי ממנה. אני, תדע לך שיש כמוני מאות, כולנו בקשר, ואנחנו כל יום מצרפים אלינו חבר'ה חדשים שאנחנו פותחים להם את העיניים. אבל עכשיו הגיע אליי הרצאה שלך וקיבלתי שוק, הוא אומר לי, אני עכשיו עמום. פתאום עכשיו התברר לי שמה שאני חשבתי שזה יהדות, בעצם זה היה משהו אחר. ועכשיו פתאום הבנתי שיש את היהדות הזאת שקיבלנו בהר סיני, ואותה אף פעם לא הכרתי, ככה הוא אומר לי במילים האלה. אומר לי עכשיו, אחרי שראיתי את הסרט הזה, אני מתחיל לראות עוד הרצאות, ואני חזרתי בתשובה, אני ממש לא יודע מה לעשות. ואני עכשיו מתחיל לתת את זה לכל החברים שלי, ולאט לאט הם פתאום מתעוררים, פתאום מקבלים שוק, ואחד אחרי השני מתחיל לעשות תשובה. עד שזה הגיע למצב שהזמינו אותי בחסידות סאטמר בוויליאמסבורג לדבר, שזה לא קרה ולא יקרה כנראה מעולם, שאחד שהם קוראים ציוני, בלי זקן, מדבר עברית, יבוא, ידבר בלב הקהילה, לעיני מאות אנשים שם, זה לא קרה מעולם. מה גרם? פשוט הם ראו שכל המאות האלה, שאף אחד לא ידע איך להחזיר אותם בתשובה, הנה הציוני העלוב הזה, הוא מדבר, והם מתעוררים, ומתקרבים להשם, ונולדו מחדש. ובאותו לילה היה איזה 17 בחורים שבאו, אמרו לי, אני מקבל עכשיו על עצמי, להתחיל לשמור שבס. והם כולם נראים ביג רבז, אני נראה גוי לידם. הגוי החזיר את הרבז בתשובה. הבנתם? כי הכל חיצוני. הכל חיצוני. פעם אחת נסעתי לקרוש. אתם יודעים מה זה קרוש? מקום ששוטפים מכוניות, באמריקה יש הרבה כאלו. הכניסו את האוטו, 7 דקות האוטו נכנס עד שיוצא. 7 דקות. ב7 דקות האלה ראיתי 2 חילונים עומדים שם, אחד מקיבוץ בית השיטה ואחד שהכיר אותי. זה שהכיר אותי בא, שלום, מה שלומך? מה אתה עושה פה? יש לי הרצאה עוד מעט פה. מה הנושא? תבוא. אומר, מה הנושא? חיים אחר המוות. הוכחות שיש הישארות הנפש וכו'. לפי המדע, הם אוהבים מדע. ולפי התורה, כל מה שהמדע גילה, אני בסוף מראה שזה הכל בתורה, בזוהר. אז הקיבוצניק הזה מבית השיטה אומר לי, מה, אתה מאמין בשטויות האלה? אומר לי, אמרתי לו, לא, אני לא מאמין. אומר לי, אז איך אתה דורש על זה אם אתה בעצמך לא מאמין? אמרתי לו, אני באמת לא מאמין. להאמין פירושו לא לדעת. כשאדם אומר, אני מאמין שכך וכך יקרה מחר, סימן שיש לו ספק. במדע, באנגלית אומרים, believing means not knowing. המדענים מודים שמדען אומר, we believe this and this is going to happen. אנחנו מאמינים שכך וכך יקרה בעוד חודש. פירושו, אתם לא בטוחים. כי אם הייתם בטוחים, מה הייתם אומרים? אנחנו יודעים בוודאות. בתורה לא כתוב להאמין. תתפלו.
כל מה שכתוב בתורה, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, וידעת, וידעתם, וידעתם, למען דעת כל עמי הארץ. להאמין בהשם, ועכשיו יהיה לו... רגע, רגע, שנייה, תכף נגיע לזה. רגע, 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 נגיע לזה. הדרישה העיקרית בתורה, דע את השם אלוקיך, וידעתם כי אני השם, וידעתם. פעם אחת כתוב, תשמעו טוב, פעם כתוב בנביא ישעיה, למען תדעו ותאמינו ו... ותאמינו לי ותבינו כי אני השם. ככה כתוב, זה הסדר. קודם כל ידיעה, איפה שנגמרה הידיעה והכל ברור, עכשיו מתחילה אמונה, ואולי גם בסוף תבינו, אולי כן, אולי לא, זה לא מעכב. העיקר ששמעת בכל השם. לא הכל מבינים, אפילו אחוז לא מבינים, אבל צריכים לקיים. אבל קודם כל מה צריכים לדעת? שיש השם והוא כל רגע ורגע פעיל איתנו ומביט בנו. בלי זה איך תהיה לך אמונה? אדם נותן לך צ'ק, אתה לא מכיר מי הוא, מהרחוב. אומר לך, תן לי סחורה. אתה לא נותן לו סחורה, למה? אתה לא יודע מי זה. אבל אם אחד שאתה מכיר 20 שנה כבר, נתן לך 100,000 צ'קים עד היום, כולם עברו. עכשיו הוא מביא צ'ק, אתה דואג? אתה ישן טוב בלילה. למה? עכשיו זה כבר ידיעה, זה כבר לא אמונה. זה ידיעה, אתה יודע שזה הצ'קים שלו לא חוזרים. ההוא זה עניין של אמונה. יש סיכוי שהצ'ק יהיה טוב. לא כולם גנבים, כן? אבל זה אמונה. עכשיו, מה שכתוב, ואמין בהשם, והחשביה לצדה, בטח שיש אמונה, לא באתי לבטל את האמונה, מיליון ספרים נכתבו על אמונה, אני לא עד כדי כך עיוור, אבל האמונה היא חשובה, אבל בלי ידיעה אין לה שום ערך. אם לא מקיימים את הציווי, וידעתם כי אני השם, וידעת למען דעת, הכל בלשון ידיעה, ידיעה זה פירושו 100%. וקיצור, נחזור לקיבוצניק שלנו. הוא מדבר איתי, אתה מאמין בזה? אמרתי לו, לא, אני יודע בוודאות שיש חיים אחרי המוות, אני יכול להוכיח לך את זה גם. תבוא לארצה, אומר, תראה, אני עובד ערב. אז אמרתי לו, טוב, בסדר. והייתי שהוא מתעניין. נתתי לו ספר מסילת ישרים. היה לי באוטו. ראיתי שהוא אינטליגנט, אמרתי, הוא יקרא את זה, הוא כבר התעורר. נתתי לו את הספר... הבן אדם, איך אומרים, יצא מאפלה לאורה. תלפן לי, אני חייב להביא אותך לדבר את כל החבר'ה שלי. אומר לי, כמה חבר'ה? מעל 30 חבר'ה, כולם גרים בבניין אחד במנהטן. מרכז של סדום ועמורה שמה. סדום ועמורה של הדור. כולם בבניין אחד. הם יוצאים מדעתם שאני מתעניין בדת. יוצאים מדעתם. אני רוצה שתבוא, אני לא יכול לבד נגד 30. בוא תיתן פה דרשה. הלכתי לשם, נתתי שם דרשה, שעות. אף אחד לא רצה לשמוע בכלל. לא עניין אותם מה אני מדבר, לא הקשיבו מילה, רק היו כל הזמן מגדפים וצועקים, ולא רוצה להגיד לכם מפאת כבודכם מה עוד הם היו עושים שם. אפילו היה ציפורים עפים בחדר. ממש גן חיות, לא סתם. יש שם כל מיני ציפורים, היו עפים בזמן השיעור. בסופו של דבר הבחור הזה קם, הקיבוצניק, אומר להם, אני ממש מתבייש בכם. תמיד חשבתי שאתם כאלה חברים אמיתיים, חבר לשעת שרה, אני עכשיו פתאום רואה שאתם בכלל, כולכם אנשי שקר. עזבת הכל, נכנס פה לישיבה נתיבות עולם בבני ברק. אחרי כמה חודשים, הוא כבר גידל זקן ארוך, באתי לשם לבקר אותו. זה היה מחזה מאוד מצחיק שם, גם לכן נזכרתי בסיפור. אני נכנסתי איך שאני נראה, והוא קם, צעק, הרב! והיה שם איזה 200 אנשים, הסתובבו, מי הרב? מי... זה הרב! ביזיונות כאלה, הלוואי על כולנו, זה ממש כפרת עוונות. אבל איך העולם שופט? הכל חיצוני. הכל יש בקווינס, אחד תלמיד חכם גדול מאוד. לא ראיתם כזה דבר. כל שאלה, כל שורה במערשה, בגמרא, רבי עקיבא איגר, כל המפרשים, כל סעיף בשולחן ערוך, ישר, תביא, על המקום, המילים, האותיות הקטנות האלה, איך בכלל הוא ראה את זה? כל שורה ושורה הוא יודע, בקי הכל, בלי זקן, חולצה כחולה. אז עכשיו מי שרואה אותו, עד שהוא פותח את פיו, זלזלים בו, למה? הכל חיצוני. גם אחרי שכבר רואים כזה ענק, עדיין בדיל ויעבור. זה לא ממש מקובל על כולם. למה? המנטליות של העם ישראל נהייתה חיצונית, לא פנימית. הכל נשפט חיצוני. עכשיו תגידו לי, תשמע, חיצוניות זה דבר חשוב, בטח חשוב.
ודאי שזה חשוב, כי החיצוניות מביאה לפנימיות. אבל הנקודה, מה העיקר, מה תפל? כל חשוב, כל מנהג הכי, הכי קטן שיש הוא חשוב. חלילה מלזלזל במנהגים, כן? אבל יש עיקר ויש תפל. אני אתן לכם דוגמה. פעם אחת, עשו רעיון עם ראש בני עקיבא. ראש בני עקיבא, אני קראתי את זה לפני 15 שנה. אומרים לו, מה אתה אומר על החינוך הציוני? מה אתה אומר? אומר הראש, אומר, נכשלנו בחינוכנו. ככה הוא אומר, נכשלנו בחינוכנו. מה, הנוער שלנו, ככה הוא אומר. החיצוניות פוגעת בשמחה סמיצווס? התחלנו לדבר על שמחה. כן, אנחנו תכף נחזור לזה. איך, מה זה קשור החיצוניות לשמחה? לא, לא. מי שחיצוניות לא טוב, ודאי שבשמחה הוא לא יכול להיות. לא, לא, אבל אני לא קישרתי בין החיצוניות לשמחה. אולי נתרכז בשמחה יותר מאשר בחיצוניות. אוקיי, טוב, אם זה מה שאתה החלטת, בסדר. זה מה שאני חושב. כן. בכל אופן, אז אני רק רציתי לתת דוגמה ככה, כתוב שם ככה. הוא אמר, בנינו ובנותינו עושים כל מיני דברים, התחיל להגיד, חילול שבס, מסיבות, כל מיני דברים. בסוף אומר, ואפילו את הגרוע ביותר, מה? להכניס את הכיפה לכיס. הרגע הוא אמר, אולי איזה שישה, שבעה איסורי קראת, אין לו חלק לעולם הבא. זה פתאום הגיע לכיפה, שמכניסים את הכיפה בכיס, מה אמר? והגרוע ביותר. זאת אומרת, שהאדם עושה עבירה יותר גרוע מרצח, זה פחות חמור בעיניו מזה שהלך כמה דקות בלי כיפה. כי הלך לעשות ברחוב לאיזשהו מקום. מה הפירוש? החיצוניות שולטת. עכשיו בואו נחזור לעניין שהתחלנו בו. מישהו כאן יכול להגיד לי איך מגיעים לשמחה אמיתית בעבודת השם? יש, מה אתם אומרים? יש כמה דרכים להגיע לשמחה או שיש רק דרך אחת? מה אתם אומרים? כדי השם ישרים שמחים לב. נו, תסביר לי את הפסוק הזה, לעומק. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, כל אלה שלומדים תורה הם אנשים מאושרים? שאומרים תורה לשמה, הוא מאושר. אז קודם כל, לא כל מי שלומד תורה הוא מאושר, מסכימים איתי? יש הרבה מדוכאים, עצובים, שבורים, דיכאונות. שלומד תורה לשמה הוא מאושר. אז עכשיו, מה הפירוש ללמוד תורה לשמה? מה אתם אומרים? מה הפירוש ללמוד תורה לשמה? בואו רגע נראה, נבין מה זה לשמה. אז אני מבין בפירוש הפשוט, הוא לא לומד בשביל כסף, הוא לא לומד בשביל כבוד, הוא לא לומד בשביל להיות רב, בשביל תפקיד וכו'. זה נקרא שהוא לומד לשם שמיים. מסכימים? מסכימים או לא? מה שאמרתי. עוד פעם, אני חוזר. בהבנה הראשונה, שאומרים לומד תורה לשם שמיים, לומד תורה לשמה, הכוונה לא מחפש להיות רב, לא מחפש כסף, לא מחפש כבוד, לא רוצה שיצא לו מזה איזה תפקיד, כן? אז זה נקרא לומד תורה לשמה, נכון? מסכימים איתי? או שיש מה להוסיף? נו, מה? אני שואל, מה אתם אומרים? זאת אומרת, רק מי שמגיע למדרגה הזאת יכול להגיע לשמחה? אני אגיד לכם מה כתב הרב וולבי. הוא אומר שלפעמים יש אדם שהוא יגיע לשמחה על ידי מצוות חסד שהוא עושה לא פחות מאחד שעמל כל חייו בתורה. אותו דבר, אותה רמה של שמחה. איך ייתכן? נגיד עושה תומכי שבס. לומד קצת דף יומי וזה, בסדר. בא לבית. פעם ביום, יומיים, נגיד, הוא רץ, מחלק אוכל לעניים, או שעושה כל מיני עניינים של חסד. הוא יכול להגיע לשמחה, יכול להגיע לשמחה כמו אחד שעמל בתורה. זה נשמע לכם הגיוני, מה אתם אומרים? אפשר להשוות אחד שעמל בתורה 16 שעות ביום לשם שמיים, מוסר נפש, אוכל פת במלח, כן? בקושי שותה. איך החזון איש היה? אפשר היה להקים אותו מהכיסא שהוא היה גומר ללמוד. ממש, הרב בן ציון היה נשאל על הקיר. הוא אמר, אני לא מבין איך יש סדר שלישי בישיבות. איך זה ייתכן בכלל? איך אפשר עוד ללמוד סדר שלישי אחרי יום שלם של לימוד? בצורה שהוא היה לומד, הוא היה מתיש את כל לבריו, הוא היה ששוכח לאכול. לפעמים הוא היה טובל פת לחם בקפה, אוכל אותה רק מהר מהר בחצי דקה. והסעודה שלו הכי הכי ארוכה הייתה שלוש דקות. וגם שאשתו הייתה מתחננת, מכינה מרק למשל,
הוא לא היה, תשב לאכול, שב לאכול. הוא היה כל הזמן שקוע בלימוד, הוא היה מחכה שם רק יהיה קר, והיה בא שותה אותו מהצלחת במכה. עשר שניות, כדי לא לבזבז זמן עכשיו, לאט לאט, ככה, עד שיתקרר המרק. כל שנייה הייתה מחושבת. לא נהיים אנשים גדולים סתם, שרב משה פיינשטיין, זכר צדיק לברכה, הוא פעם אחת עשה סיום מסכת על משנייס. אז כולם צחקו, גמרת ש"ס 100 פעמים, אתה עושה סיום מסכת על משנייס, מה שייך בכלל? אז באו אליו, כולם תמאים, כבוד הרב, מה השתנה, מה זה הסיום הזה? אמר, את הסיום הזה עשיתי בזמן שקיפלתי את התפילין. זאת אומרת, כל יום שקיפלתי את התפילין, עוד משנה, שניים, ככה גמרתי אקסטרה, זה בונוס. זה על הדרך של הלימוד, אני מרגיש משהו מיוחד, זה כאילו מצאתי את זה ברחוב, כמוצא של הרב. זה לא היה בתוכנית, יש לי את הצדרים שלי, אבל הרב, בזמן שמדברים, שלום, בוקר טוב, מה שלומך, מה יש לאכול, במקום זה למדתי כמה משניות. פעם אחת הרב עובדיה הלך ללונדון לדבר בדרשה, הוא לא דובר אנגלית, והביאו מתרגם. בזמן שהוא דיבר, המתרגם, הוא מדבר משפט, המתרגם אומר באנגלית. אז המתרגם שומע שהוא ממשיך לדבר. אז כל רגע התבלבל, הוא אומר, סליחה כבוד הרב, סליחה, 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 20 פעם, סליחה. הוא אומר, לא, לא, תרגם, תרגם. בסוף הוא התקרב, היה סקרן, מה הוא מדבר עם עצמו? היה שומע שהוא לומד, בזמן ההרצאה הוא לומד. יש לו עכשיו איזו סוגיה. הוא לומד, למה? ב-20 שניות שהוא מתרגם, ועוד 20 שניות, ועוד איזה, בסוף יהיה 20 דקות. 20 דקות לבזבז. טוב, זה האנשים שלמדו לשם שמיים. אבל הרב וולבי אמר משהו שלכאורה, תכף ננסה להבין את זה, הוא קצת תמוע, לא? מה אתה משווה את זה? לימוד תורה כנגד כולם, אתה יכול להשוות. כל חפצי העולם, כל חפצי שמיים אפילו לא ישבו בה, בתורה, כן? אז איך זה יכול להיות? אז תלוי בתיקון של האדם בעולם. לא כל האנשים נבראו להיות עמלי תורה. נכון? זה נשמע, הלוואי שכולם היו. אבל העולם צריך גם לאחרים. יש אנשים שהם קובעים סדרים, לומדים בוקר וערב, הולכים לעבוד, מממנים, תומכים, עושים דוקטורים, עושים כל מיני דברים, מרפאים חולים. זה התפקיד שלהם בעולם. אחד צריך להיות מועל, הוא רץ מברית לברית. יש מועלים 6 ביום עושים. מתי יש להם זמן ללמוד? הוא רץ מברית לברית, נוסע לפה חצי שעה. לשם, זה, 2 בצהריים, 3. כל היום מועל ילדים, אלפי ילדים מעל. זה התיקון שלו בחיים. יש אחד שוחט. כל היום עם הבהמות, זה, ככה. עבודה רצינית, זה לא צחוק. נוסע לארגנטינה, חוזר, נוסע לטקסס, חוזר. זה התפקיד שלו בחיים. אז יכול להיות שאחד כזה יגיע לשמחה? מה, ודאי. יש יהודי שיכול להגיע לשמחה והשני לא? מה זה פה? קיפוח? אפליה? אז איך הוא יגיע? כל אחד לפי שורש התיקון שלו. בואו רגע נראה קצת לעומק של הדברים. יש אנשים שבאים לעולם, הרי כל העולם הזה זה גלגולים. אתם מבינים איך זה עובד, נכון? אדם מתגלגל לעולם. למה הקדוש ברוך הוא מגלגל את האדם? כיוון שהוא לא תיקן הכל בגלגול שעבר, נותנים לו עוד הזדמנות. עד כאן כולם יודעים, נכון? לא שום חידוש, לא אמרנו. בואו רגע נלך קצת יותר פנימה. רואים לפעמים אדם עכשיו יש לו שלישייה. נולדו לו שלישייה. ככה, אותו פרצוף. תאומים, שלישייה זהה. יושבים השלישייה עכשיו, הם בגיל שנה. ילד בן שנה, הוא יודע משהו מהחיים שלו? כלום הוא לא יודע, נכון? נתנו להם שקית בייגלה ככה לכל אחד מהם, שקית לראשון, לשני, לשלישי. באים לראשון, אומרים לו תן לי אחד, הוא מתחיל לצרוח, תן אחד, נתן לך שקית שלמה, לא מוכן. אתה לוקח לו בכוח אחד, שעתיים הוא צועק, הוא נחנק כבר, נחנק, עוד שנייה כבר לא נושם, מה, לקחת לו אחד מתוך 1,000, והרגע נתת לו את 1,000, עכשיו למה הוא בוכה? מאיפה הוא יודע על הדבר הזה שנקרא קמצנות? עוד לא לימדו אותך מה יש בעולם, מה אין, כמה יש לך, כמה אין לך. אולי יש לך 1,000,000 שקיות בייגלה בארון, מה אתה עכשיו בוכה על אחד? יש לך בלי סוף. באים לילד השני, נותן לך אחד. באים ומבקשים עוד אחד, נותן לך את השני. נותן לך את השלישי, אתה כבר מבקש עוד אחד, הוא מתחיל קצת להתעצבן. הגזמת. מה, אז נותנים לך אצבע, אתה רוצה את כל היד? די. באים לשלישי, הוא לוקח אחד, שניים, זורק אחד כל השקית והולך. לא בוכה. מי יכול להסביר לי את התופעה הזאת? לפי התורה. אתה
חייבים הסבר לדבר הזה, צריך להעמיק בכל תופעה בחיים, לראות מה זה לפי התורה, מה הולך פה. לא, אתה כבר יודע, אתה שמעת אותי אומר לך את זה. מי כאן יכול להסביר לי את מה קורה פה? הראשון שלא נתן, התיקון שלו, זה שהוא היה קמצן בעולם הקודם, בבלבול הקודם. השלישי לא צריך לתקן את הקמצנות, כי הוא כבר, הוא סידר את זה בעולם הבא, יש לו תיקון אחר בשורש שלו. בדיוק, יפה מאוד. האדם נולד לעולם עם חולשות, תאוות, חולשות, יצר הרע. אבל לפי מה היצר הרע של אחד הוא ככה ושל השני הוא ככה? מה זה פה? למה? זה לא פייר. אחד כזה והשני כזה. כשהאדם נפטר, יש דברים שהוא תיקן, יש דברים שעוד לא תיקן. מה שתיקן, בגלגול הבא שהוא צריך לבוא ולגלגל, לתקן דברים שעדיין הוא לא תיקן, אין לו יצר הרע חזק למה שהוא כבר תיקן. למשל, היה שומר שבס, אבל היה גנב. גונב, מרמה, הונאות, ריבית, גזל הגוי, כל מיני דברים. אז עכשיו הוא היה שומר שבת, מהדר בשבת. אני מכיר כאלה אנשים, לא כל כך ישרים בביזנס, אבל שבס זה שבס, מה? אין צחוק. עכשיו אחד כזה צריך להתגלגל. בשביל מה נתת לו עכשיו יצר הרע להיות מחלל שבס? בזה הוא כבר תיקן, גמרנו, את זה תיקנת, נגמר. אבל יש לו עדיין תאוות הגזל, לכן מגיל 4 הוא כבר גונב לרבי סוכריות מהמגירה. עוד לפני שהוא הבין מה זה גזל, הוא כבר בא לעולם הזה ככה, יש לו את התאווה הזאת. ויש אחד, יש לו תאוות השקר. בגלגול שעבר הוא לא שמע מדבר שקר תרחק, אז כל הזמן היה מסלף, משקר, מגזים וכו'. השם אמר לו, דובר שקרים לא ייקון לנגד עיניי, איך אני אכניס אותך איתי בגן עדן? זה לא מסתבר. תן לך עוד 70 שנה, תקן את השקר. הכניס אותו בגוף של תינוק, מגיל קטן הוא מתחיל שקר. אבא שלי ככה, ודוד שלי ככה, ועשיתי ככה, סיפורים, כל היום ממציא סיפורים, מדומיין. אותו תאווה של שקר. וכן על זה הדרך. מה שהאדם היה חזק בו, הוא כבר לא נכשל בו יותר, יש לו שמירה מיוחדת. ומה שהוא חלש בו זה התיקון שלו. לכן לפעמים רואים אישה, יש לה מדרגת חסד גבוהה מאוד, שבס, הכל, תהילים קורית, אבל צניעוס, קשה מאוד. מלחמה יומיומית. פעם הייתה אצלי אחת עם בעלה לשבס, ואני משכנע אותה לחסות את הראש. לובשת צנוע, אבל לראש היא מסרבת לחסות. בעלה תשובה. אני מדבר איתה על כיסוי ראש, כיסוי ראש, כיסוי ראש. כמעט כל השבת זה הנושא הזה חזר וזה. היא אמרה, אז לא, סליחה, הפוך. כבר עברו 15 שנה מאז. הפוך, כיסוי ראש היא שמה בשנייה. אבל היא סרבה ללבוש חצאית. אמרתי לה, מה, את מוסלמית? הולכת עם מכנסיים וכיסוי ראש? זה המוסלמים. שמים כזה כיסוי, הולכים עם ג'ינס, מה זה פה? זה, יש הלכות, מה זה? לא, לא, אני לא יכולה עם חצאית. חייבת ללבוש מכנסיים. אני אומר לה, אבל זה ככה, מראה לראיות, מראה, מראה, מראה. בסוף אמרתי לה את המשפט, אמרתי לה, תשמעי טוב, תראי, יש פה משהו. אין לך שום יצר הרע לא לחסות את העוז. בדרך כלל הכי קשה לאישה, לבעל התשובה. בשנייה את מסכימה. ודווקא על החצאית את מתעקשת כנראה שזה עיקר התיקון שלך. אותו דבר היה לי איזה אחד, בחור אחד בעל תשובה אמריקאי, עשיר מאוד, הרוויח המון מיליונים של דולרים, בגיל צעיר. דיברתי איתו, הרצאה אחת הוא בא, דיברתי איתו על שבת, הסכים לשמור. תפילין, מה יותר קל לשמור לבעל תשובה? שבס או תפילין שתי דקות ביום להגיד שמה? מה יותר קשה? איזה מצווה יותר קשה מבחינת השתדלות וזמן, כמה זמן צריך להשקיע בזה? שבס הרבה יותר קשה, נכון? שבס בהרצאה אחת הוא מיד הסכים. מיד הסכים, ולא רק זה, השבס שלו הוא לא שבס שלנו, הוא סגור באיזה וילה ענקית, באיזה מקום, וכל הבית לייזרים, והוא לא יודע לחבות את זה, כי הכל הזקות, הוא לא יודע לחבות את זה. עכשיו, כשהוא עובר, כל פעם זה מצפצף, טוט-טוט, אז הוא כל השבת יושב בחדר, לא זז. בצוהר, מסכים, מסכים, בלי ויכוחים. תפילין, כל יום רבע שעה בטלפון, ויכוחים, שקיעה עוד 10 דקות, שמת? עוד רגע, עוד רגע, עוד חושך תכף, כל יום ויכוחים, איך יכול להיות? רואים שאדם יש לו יצר הרע לפי משהו מסוים שעבורו הוא נהיה. לכן אותו דבר לטוב. אדם יכול להגיע לשמחה אם הוא מתעסק ב...
בעיקר התיקון שלו. שומעים? נכון שהתורה היא תמיד משמחת וכולי, אבל לפעמים זה לא התיקון של האדם. יש אדם יישב ילמד תורה, אין לו שום אבא אמינה להיות רבה, אין לו אבא אמינה להרוויח כסף, שום דבר, ועדיין הוא עצוב מאוד. פיקודי השם ישרים מסמכי לב לא עובד עליו. הנה, אני רואה אנשים כאלה כל הזמן, יושב בישיבה וסובל, ולומד לשם שמיים, עזב עבודה, עזב כסף, עזב כל מיני דברים, ומנסה מאוד ללמוד, וכמה חודשים, הוא לא נהנה. בסוף אומרים לו, בוא, תבוא איתי לשיעור, פתאום הוא בא, חלק דיסקים לאנשים, חזר לחיים, נהיה מה זה מאושר. קח אותי כל הזמן, אני הכל, איפה שאתה הולך, אני רוצה להשתתף, להביא, מה שאתה רוצה, העיקר להרגיש שאני מחזיר אנשים בתשובה, מקרב אותם. כנראה שיש לו תיקון בזה, פתאום הנשמה שלו יצא לאור. סיכום, סיכום. באופן כללי, כולנו מחויבים בתלמוד תורה, זה לא אומר שהתלמוד תורה יביא אותנו אל האושר. צריכים להיות מציאותיים, זה חשוב, זה מצווה גדולה, השכר שלה הוא ענק. החיוב ללמוד תורה אינו תלוי בחשק. יש כאלה אומרים לפעמים, היום אין לי חשק ללמוד. מה קרה, למה אתה לא בא היום לסדר? היום אני לא במצב רוח טוב. למה? אין לי חשק היום ללמוד. אל תלחץ כבוד הרב, אל תלחץ, אין לי חשק היום ללמוד. מי אמר שצריכים ללמוד רק שיש חשק? שאוכלים, אוכלים רק שיש חשק? אם אדם עכשיו מביא, אין מה לאכול, והביאו משהו שהוא לא אוהב. כן? לא אוהב. אבל צריכים לאכול, אז אוכל. לא, אין הנאה באכילה. בסדר, אבל אין ברירה, מה יעשה? צריך לאכול. חשק, לא חשק, טעים, לא טעים. זה כבר לא חשוב כרגע, צריכים לשרוד. התורה זה אוכל הנשמה. מה, ייתכן כזה דבר שאדם לא ילמד, לא יאכיל את הנשמה שלו? יש משל על הגוף ועל הנשמה שהוא דומה לתרנגול ולתרנגולת. שמעתם את המשל הזה או לא? התרנגול זה במשל, אם לא מאכילים אותו, לא נותנים לו כמה גרגירי חיטה, הוא שותק. כמו הנשמה. 10 שנים, 20 שנה, לא לומד, מזלזל, לא לומד, לא לומד. הנשמה בסוף מגיעה למוות. כל כך עמוק בבוץ, שכבר הוא לא מרגיש כלום יותר. אין, הוא כבר לא מרגיש אפילו. לעומת זאת, התרנגולת היא כמו הגוף. 3-4 שעות אתה לא נותן לה לאכול, היא מתחילה להדס בתוך הבית, קופצת ככה עם הכנפיים, מפילה דברים, אין אוכל, הלך הבית. זה הגוף. 6-7 שעות לא אוכל, הוא כאב ראש, צום בישיבה, אחד כבר כולם רוצים ללכת לישון. מה? עוד לא התחיל היום, קשה היום, אני רגיל לקפה, אני לא יכול להתרכז. הגוף לא נותן, הגוף מסרב לתפקד. ככה זה הגוף והנשמה. אדם לא מאכיל את הגוף, ישר הגוף נלחם בו. תן אוכל, אם לא, אני לא זז, לא קם. כאב ראש, כאב בטן, חוסר ריכוז. הזיכרון פתאום לא עובד. אדם לא מאכיל את הנשמה 20-30 שנה, שום דבר לא מצייץ את הנשמה. עד שהוא מת רוחנית, מת. כתוב בנביא חזקאל, דבר נוראי. פחד, ממש פחד. כתוב שם, יש את זה בשני וריאציות. פעם אחת כתוב, הקדוש ברוך הוא אומר, נשבע בשמו, חי השם, כי לא אחפוץ במות הרשע. ופעם אחת כתוב, לא אחפוץ במות המת, כי בשובו בדרכו הרעה וחי. או כתוב שם, למען שובו וחיה. זאת אומרת שיקבל חיים על ידי שישוב בתשובה. מי שקורא את הפסוק הזה לעומק, מה המסקנה מהפסוק הזה? נביא חזקאל, אחד מבחירי הנביאים, שמי שלא מחובר לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא קורא לו מת, אף על פי שאוכל ושוטה ועושה מיליונים. השם קורא לו מת. למה? לא אכפוץ, לא רוצה להמית את המת. נגיד שעשה עבירה שצריכים עליה מות יומת, כן? מה כתוב? לא אכפוץ במות המת. איך אפשר להמית מת? זה לשון אלוקית, זה לא טעות, כן? לא, אך פעם אחת הרי באותו פרק כתוב במות הרשע. פתאום שכח השם, אמר פתאום במות המת? לא, עדיין שלא. אלא יש כאן מסר עמוק מאוד. הוא כבר מת. מה התועלת להוציא אותו להורג?
הוא מת, הוא לא מחובר אליי. תדעו לכם דבר אחד, אני מצאתי במשך השנים שהאדם עובד חזק יום יום על האמונה שלו, יום יום, יש כמה דרכים לעשות את זה, הוא נהיה אדם מאושר. ושהוא לא עובד על האמונה חזק, אפילו ילמד ש"ס, סוגיות עמוקות, תוספות, מרשה, הוא יודע, יש לו סיפוק גדול בלימוד, אבל הוא דואג, הוא כל הזמן בלחץ, שידוכים, פרנסה, בריאות, הילד, רופאים, ניתוח חודש הבא, הוא כל הזמן מודאג, הוא טרוד, בין לימוד ללימוד זה אוכל אותו מבפנים. כשאדם מגיע למצב שהוא מעלה את האמונה שלו חזק גבוה מאוד, אין שום דבר שיכול לצער אותו ולעשות אותו עצוב. זה ממש מגן, מגן. עכשיו יש, כידוע, יש שתי שיטות ביהדות, מה זה אמונה וביטחון. יש שתי שיטות, שניהם ברים גדולי עולם, כן. שיטה אחת, שאדם צריך להאמין ולבטוח בהשם, שכל מה שהוא ירצה, השם ייתן לו. אפילו רשע. רשע, הוא הגיע לרמת אמונה גבוהה בקדוש ברוך הוא, והוא רוצה משהו והוא מתפלל עליו, השם נותן לו. זו שיטה אחת. יש את שיטת החזון איש, אומר, מה פתאום, זה לא ככה. מה זה אמונה בהשם? אם השם ייתן לך מה שאתה מבקש, זה אין לך שום ביטחון. אתה יכול להיות אמונה משה רבנו. אתה יכול להתחנן על זה 20 שנה והשם לא ייתן לך, זה לא טוב לך, אתה לא יודע, אתה לא רואה, לא מגיע לך, זה לא התיקון שלך, מה פתאום שייתן לך רק בגלל שאתה צועק ומתחנן? זה לרעתך, מי אמר שזה טוב? כן? מה זה האמונה אם ככה? מה זה באמת ביטחון ואמונה? שכל מה שתרצה השם ייתן לך? מה פתאום? אלא מה? שכל מה שיקרה לך זה לטובתך, זה עיקר האמונה. זאת אומרת, נכון, דברים נראים נוראים כרגע, כרגע לא יכול היה להיות יותר טוב מזה. עכשיו תשאלו אותי, רגע, יש פה בעיה. נגיד שאדם עכשיו קיבל את כיף לב לא עלינו ושוכב בבית חולים 6 חודשים, ניתוח לב פתוח, בינתיים העסק שלו פשט רגל, הוא חייב מיליוני שקלים לספקים, הבית שלו נופל, נשבר לפרקים, הילדים ברחובות, איזה טוב יכול להיות בזה? חורבן יותר גדול מזה יש? יכול אפשר להגיד עכשיו לאדם מאמין, בוא נהיה אמיתיים. איך מישהו יכול לבוא ולעמוד ולהגיד איזה נפלא מה שקרה לו ליהודי הזה? תראו איזה יופי. מה יגידו עליו? משוגע זה, משוגע, הנה, מה זה? נכון או לא? אבל ככה כתוב בספרים, לא יודע. אני קראתי הרבה על אמונה בחיים שלי. שכל מן דעביד רחמנה על התו עביד, לא? אז איך אפשר להגיד על כזה סיפור נוראי, כל מן דעביד רחמנה לטב עביד, אדם ירד מן הדרך, נהיה כופר, אפשר להגיד שזה טוב? אדם שרף לא עלינו בית הכנסת עם ספרי תורה, אפשר לעמוד ולמחוא כפיים, להגיד איזה יופי, כל מן דעביד רחמנה לטב עביד? מה, אנחנו חיים בשקר? מה? הרי מי שיעשה את זה, יכול להיות שהוא נכנס בקטגוריה של דובר שקרים לא יקול לנגד עיניי. גם זה בעיה, זה סתירה מנעובה פה, מה? מה האמת? מה אתם אומרים? נו, מה? תעזרו לי, מה אתם אומרים? אפשר להגיד, אפשר לעמוד ולברך על הרעה כשם שמברך על התורה שנשרף בית הכנסת עם ספרי תורה? שמשפחה ירדה מן הדרך? אפשר לעמוד ולברך, אבי המשפחה? השתבח שמך, כל 10 ילדים שלי נהיו גויים, איזה יופי, הכל לטובה, נו, אפשר? או שאני מדומיין, מה אתם אומרים? אז מה זה? מה החז"ל אומרים? כל גדולי הדורות אמרו אותו דבר, אף אחד לא חלק על זה. כל מן דעביד רחמנא לטב עביד, נכון? אין מן דפליג, מסכימים? נו, אז מה קורה פה? סתם נותנים סיסמאות? איך מיישמים את זה במציאות? התשובה היא, ודאי שזה לא טוב. זה רע מאוד, בטח שזה רע. אבל כרגע אין משהו יותר טוב מזה. זה הרע במיעוטו. המעשים שלך עד היום גרמו שהיית צריך את הניתוח הזה. יכול היה להיות יותר גרוע, היית מת וכך וכך היה קורה. אבל עכשיו לא היית ברירה. כרגע כדי להציל אותך ולתת לך עוד 10 שנים שתחזור בתשובה, זה הדבר היחיד שיכול היה לעבור בבית דין באישורו של השטן. מה זה השטן? זה קטגור.
הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ממידת הצדק, אני אל האמת והצדק, שלא יישא פנים ולא ייקח שוחד. כן, הכל אמת. זה לא עכשיו יש לך עיניים יפות אז השם ריחם עליך. זה לא עובד ככה. יש שטן, הוא עומד כמו בבית משפט, זה בדיוק כמו בבית משפט, ככה בית דין של מעלה. עכשיו הקדוש ברוך הוא באמת מרחם על הבן הזה שלו, מה רוצה לשלח אותו לגיהנום? ודאי שלא. אבל השטן אומר, רגע רגע, בוא תראה א' ב' ג', צריכים למצוא איזה זכות. נחשון הציל אותנו מהשטן, לא היה נפתח הים, לא היינו פה היום, לא היה כאן קריית בלז, לא הייתה ארץ ישראל, לא היה כלום. לפי מהלך הסיפור, השטן כתרג, עלה לעובדי עבודה זרה, ועלה לעובדי עבודה זרה. מה שייך לעשות לאלה ניסים ואת אלה להמית? זה אני האלה המית והצדק? תראה, אין להם אמונה בך. ראו 10 המכות, קיבלו הבטחות, משה הכין אותם, הם יודעים, הם יוצאים לקבל תורה, הים עוד לא נפתח, הם מתחילים לצעוק ולפקוט כמו ילדים בגן. מה זה? מגיע להם שיפתח להם את הים, לעשות להם נס גלוי, השטן כתרק, השם לא יכול לעשות כלום, ידיו כבולות. יש משפט חילוני גאוני, גאוני, מה הגאוני בו? באותה מידה כמו שהוא גאוני הוא טיפשי. איך יכול להיות גם גאוני גם טיפשי? תלוי אם אתה מבין מה התשובה או לא. בואו ניתן לכם דוגמה. הם אומרים, אם הקדוש ברוך הוא כל יכול, כמו שאתם החרדים אומרים, האם הוא יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים אותה? ככה הם אמרו. מה מיוחד בשאלה הזאת? זו שאלה מאוד טריקי, שאלה מכשילה. מה פירוש? אם תגיד ודאי, מה, יש משהו שהשם לא יכול לברוא? בטח שיכול לברוא כזו אבן. יגיד, אתה רואה? אפילו אבן הקדוש ברוך הוא לא יכול להרים. אתה אומר לי כל יכול? ואם תגיד לא, השם לא יכול לברוא כזו אבן, כי כל אבן שתהיה, לא משנה כמה היא כבדה, הוא בשנייה מרים אותה בקלות, תגיד לך, אתה רואה, אפילו אבן כזו לא יכול לברוא. איך יברא כך וכך וכך? זאת אומרת, זה נקרא באנגלית catch 22. מה שתגיד, אתה נתקע. מה אתם אומרים? שאלה גאונית או לא? או שאלה טיפשית? בשמיעה ראשונה, זה נשמע שאלה גאונית, ממש מהפה של הפאור, של הסיטרא אחרא. אבל מי שקצת מבין איך העולם עובד, זו שאלה שבכלל לא מתחילה, זו לא שאלה לגיטימית. למה? הקדוש ברוך הוא ביום שנתן תורה ודאי, הוא כבר הגביל את עצמו. אבל יש הבדל בין אדם שמוגבל מהיכולת שלו, מהמהות שלו, לבין מישהו שבוחר להגביל את עצמו. אם אבא מבטיח לילד שלו סוכריה, אם יקרא כמה פרקי תהילים, עכשיו האבא, נגיד שהילד עשה משהו שיצבן אותו, אבל הוא חייב לתת לו את הסוכריה, כי אם לא הוא שקרן. זה לא מס, זה נגד התורה, זה ככה לא מחנכים ילד, צריכים לעמוד בדיבור, כן? את מוצא שפתיך תשמור. אז מה יוצא פה? מה יוצא פה? אז האבא הגביל את עצמו ברגע שהוא הבטיח, נגמר הסיפור, אין דרך חזרה. שם נתן תורה, אמר צדיקים לטוב, רשעים לרע, נגמר. אין יותר חוכמות, סבא שלך היה איזה אדמור גדול. הוא היה יצחק ואתה עשיו, נגמר הסיפור. לא עזר לעשיו שאבא שלו היה יצחק. כולם מדברים ייחוס, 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 זה חשוב, זה, בדרך כלל זה עוזר. אבל כבר ראינו מקרים שזה לא עוזר בכלל, להפך. שלאנשים הכי גדולים בהיסטוריה יצאו ילדים נוראים. אז מה? אז בגלל שאבא שלו צדיק וסבא שלו צדיק, אז היא תתחתן איתו? מה, בגלל השם משפחה שלו? עדיף להביא אחד אנונימי שלא יודעים מי הוא, ירא שמיים, תלמיד חכם, עדיף עליו עם השם הבומבסטי שלו, כן? אז מה השאלה? ברגע שהשם כבר נתן תורה, זהו, זהו, הוא הגביל את עצמו במאות, אם לא באלפי דברים. זה לעולם לא יקרה, אז גמרנו, הוא מוגבל, זה לעולם לא... את זה תאכלו מכל אשר במים. כל אשר לא קסקסת וסנפיר תאכלו, מה אומרת התורה שבעל פה? כל שיש לו קסקסת, יש לו סנפיר, נגמר. השם לא יכול לשנות את דעתו. זה כבר כתוב, אמרנו, זה בתלמוד. אם ימצאו אחד כזה, כל היהדות מתמוטטת. זה לא צחוק, חביבי. אתה הגבלת את עצמך אפילו בחוקי הטבע. כתבת שזה וזה וזה לעולם לא יקרה, אפילו אם לא יצויר, שעכשיו אתה רוצה להחליף את השיטה, לעולם לא יכול להיות כזה דבר. גמרנו, אתה מוגבל. אבל זה הגבלה מבחירה, לא הגבלה מאילוץ. מבינים את ההבדל? עכשיו רק נחזור לעניין. מה אתם אומרים, אדם יש לו בחירה חופשית או לא?
קוראים ברמב״ם, אין שום צל של ספק. האדם בוחר, כשברוך שלח נביאים, להזהיר את הדור, התורה מלאה בשכר ועונש, אזהרות, אם אתה רובוט, מה מזהירים אותך? אתה רובוט, מכוונים אותך עם שלט, אתה לא יכול לזוז, כן? אלא, אני רוצה להגיד לכם משהו, תגידו מה אתם חושבים. אני טוען, אין בחירה חופשית. אני אומר שיש בחירה, אבל היא רחוקה מלהיות חופשית. רחוקה. מה ההבדל בין בחירה לבחירה חופשית? אני אתן לכם דוגמה. אם אני אומר לך, תבוא, תעבוד אצלי בחנות מחר, 10 שעות תעבוד, תקבל $100. לא תבוא, לא תבוא, בעיה שלך. אתה לא רוצה לעבוד, תשאר בבית, מה אכפת לי? תבוא, תקבל, לא תבוא, אין כלום. זה נקרא בחירה חופשית. אין אילוצים. בא לך לעבוד, אתה בא, לא בא לך, נשארת בבית, נגמר. בזה נגמר הוויכוח. רגע. אם אני אומר לך, תבוא, תקבל $100. לא תבוא, תפסיד $100. או שאני אשלח לך את הבריון שלי שישבור לך את העצמות. עכשיו אתה קם בבוקר, קור, גשם, אין לך חשק לזוז, ככה, צלן כזה במיטה. בשביל $100 אני עכשיו ירעד בשלג, אוטובוסים, עצבים, יש לי למה. איך מי שיש לו מה לאכול היום ודואג מה יהיה מחר, הרי הוא מקטני אמונה, למחר יש לי פת, אפשר לישון. יש הרבה שמבלבלים בין ביטחון בהשם לבין עצלות. לא יודעים את הקו בין זה לזה. שהאימא שלו אומרת לו, קום, הוא ישלה, תעשה משהו עם עצמך. לך לעבוד. ללמוד אתה לא לומד, לפחות לך תעבוד. מה אומר? מה פתאום לעבוד? אני פותח בהשם. מה? במדבר עבדו? כולם קיבלו מן. עד האוהל הגיע לה. מה פתאום לעבוד? אני פותח בהשם. ככה עברו להם השנים, הוא כבר בן 30. איך אומרים באנגלית? הוא בם. אין בו שום טעם וריח. בן 30. מה עושה? מי תתחתן איתו? הוא לא עובד, לא לומד, לא עושה כלום. מה? הוא הורס לעצמו את החיים. אז מה הוא אומר? כיוון שהוא לא רוצה לעבוד, מצא פתרון. הוא אומר, אני פותח בהשם. מה פותח בהשם? חסד לסובבנו. סופו של החסד להגיע. וככה הוא כבר בן 70 והלכו להם החיים. יש אלפים כאלה. זה לא מצחיק, אלפים כאלה יש. הם מדמיינים. תחבר אותו למכונת אמת? הוא לא ייקשל. ישאל אותו מראיין, תגיד, למה אתה לא עובד? זה בגלל שאתה פותח בהשם? 100%, 100%, בטח. מכונת הרי הוא לא משקר. אבל הוא לא בוטח בהשם, מה פתאום? הוא רק לא רוצה לעבוד, אז הוא מצא פתרון. כן. הרי מה כתוב בתורה? כי יברכך השם בכל משלח ידיך. אומרים חז"ל, ומה, אם לא אין לך משלח ידיך, אז לא יברכך השם? מה התשובה? לא. תעשה משהו. איך אמר לה אלישע? תביא את הכלים, בואו נראה אם יש שם קצת לכלוך של אוכל. משהו תעשי, ואנחנו כבר הנס יחול עליו. סוס מוכר למלחמה, אבל השם משהו. כן, אז אתה יודע, סוס קוראים לו סוס, כי הוא סס למלחמה. אבל דוד המלך אומר, אל תהיו כסוס כפרד. מה הפשט? מה הפשט? מה רע להיות סוס? למה לא אמר אל תהיה כלב? למה לא אמר אל תהיה ציפור? למה לא אמר אל תהיה נחש? נחש יותר מקולל מהסוס. כלב יותר גרוע מהסוס. יש 2 מיליון סוגי בעלי חיים בטבע שמכירים. הכי גרוע מכולם, מי הוא? הכלב. והכי טוב מכולם, מי הוא? החמור. איך הגיע? קודם כל מלבד חמורו של משיח, חמורו של אברהם אבינו, וכל הדברים האלה שכתובים על החמור. מה דווקא בחמור מצאו טעם וריח? מה יש בו שאין באחרים? אלא מה? זה הבעל חיים היחיד שהוא טמא, ומקיימים בו מצווה של פטר חמור. אין את זה באף בעל חיים. אז משמע שיש לו איזו חשיבות שאנחנו לא יודעים אותה. כי לא סתם השם בחר אותו מתוך 2 מיליון בעלי חיים, שדווקא בו יש פטר חמור. יש איזה משהו בו, יש לזה פשטים. אבל משהו בו יש. אז הוא כבר עדיף על כל האחרים. ומה על כלב נאמר? כולו לב. כולו לב, הכל טוב ויפה. נאמן לבלבי, הכל טוב ויפה. אבל מה הכלב נאמר עליו? דברים לא טובים. לא לגדל אותו, כל מיני דברים בבית. חייר בהמת מאה, שימש בתיבה, כל מיני דברים, כן. מה שמה? דוד המלך אומר, אל תהיה כסוס כפרד. מה הפשט? שני פשטים יש בזה. פשט אחד, שהסוס רץ, זה שיושב עליו מכה בו עם השוט. מה אומר הסוס? זה נודניק, יושב עליי מרביץ לי.
אני ארוץ יותר מהר. חשבתם פעם, מאיפה הסוס יודע שמכים בו שרוצים שהוא ירוץ יותר מהר? אולי רוצים שיעמוד? מי אמר לו לרוץ יותר מהר? נגיד הוא רץ 20 קילומטר לשעה, זה שיושב עליו נתן לו מכה. איך עכשיו הוא רץ 40? מי אמר לך? אולי הוא רוצה שתעמוד, הרי הוא לא מבין עברית הסוס. נכון? אומר לו רוץ, תעמוד, הוא לא מבין, אין נפקא מינה בעיניו. הוא רק יודע, קיבל מכה, אבל מי גילה לסוס לרוץ יותר מהר? למה? הסוס חושב, תראה, האיסורים משיגים אותי. אם אני ארוץ יותר מהר, אני אתפטר מהמכות. הוא לא מבין, הוא סוס. הוא לא מבין, האדם יושב עליו מכה בו, כן? ויש עוד פשט, שסוס הולך לשתות בנהר, תמיד הרגל שלו ככה מרביצה על המים. למה? הוא רואה, יש לו קומפיטישן, יש לו מתחרה. הוא רואה עוד סוס על המים, הוא לא מבין שזה הוא. זה לא צחוק. הוא חושב, בא עוד מישהו לקחת לי את הפרנסה. כמו שבא איזה אחד לחזוני שאומר לו, תראה איזה חצוף, בונה מקולת ממולי. תוציא מהר מכתב כבוד הרב, שהוא יורד לאומנות חברו, רשע מרושע, מה זה? חזוני שימם אותו, אומר לו, אני מבקש ממך, תלך אליו, תשאל אותו אם הוא צריך עזרה, הוא צריך שתעזור לו לתלות את השלט, שמות של ספקים, אם חסר לו משהו, כל מה שהוא צריך, תעזור לו. אומר לו לחזוני, אני בא להתחנן על נפשי, על פרנסת ילדיי, אתה אומר לי, לך תעזור לאויב שלי? אמר לו החזון איש, רק טיפש חושב שהפרנסה באה מהעסק. מי שלא מבין את זה, הוא לא רק רחוק מהקדוש ברוך הוא מיליארדים של מיילים, מיליארדים. הוא מדומיין שהוא צדיק, הוא מדומיין שהוא ירא שמיים, מדומיין. מי שחושב שהפרנסה באה מהביזנס, אין לו בכלל הבנה בכלל מה זה פרנסה. אחד הדברים הכי חשובים בחיים, הוא בכלל מדומיין, הוא לא מבין. מהביזנס? יש כאן איזה רב בבני ברק, ראש ישיבה, היה בחובות גדולים, 50,000 דולר חובות. הישיבה עומדת לסגר. הוא בא לרב חיים קניאבסקי, אומר לו, כבוד הרב, נשאר לי שבועיים שלושה, אני חייב לנסוע לאמריקה, אני אף פעם לא נסעתי, אני לא מבין בזה. תן לי ברכה שאני אצליח, אני לא מכיר עשירים, לא מכיר אנגלית, לא מכיר כלום. ברך אותו הרב חיים קניאבסקי שילך ויצליח, והמסכן הזה הגיע לאמריקה, ושלושה שבועות הוא הולך מדלת לדלת, בקושי אסף את הכסף של הכרטיס. הוא לא בנוי לאסוף כספים. חזר לארץ אבל וחפוי ראש. איך אני אגיד לאברכים שבעוד 10 ימים הם נשארים בלי משכורת? טוב, אומר, אתה יודע מה, נשאר לי 10 ימים, אני אמשיך לפקוט לקדוש ברוך הוא, אולי יבוא, מאין יבוא עזרי, אולי יבוא מפה, מבני ברק, מי יודע. אסור לאבד תקווה, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של האדם, אל יתייאש מן הרחמים. פתאום, אחרי 3 ימים, מופיע שליח עם העטפה מהרב חיים קניאבסקי. עכשיו, הרב חיים קניאבסקי, כפי שאתם כבר מכירים אותו, לא בדיוק אחד שמטלפן לברר מה עשית באמריקה, כן? אז הוא הלך לדרכו והוא לא ראה אותו יותר. מגיע מעטפה מהרב, הוא פותח את המעטפה, מה הוא רואה? צ'ק של 50,000 דולר. ממי? מבעל עסקים שגר כמה רחובות מהישיבה פה, גר פה בבני ברק. ההוא היה עמום, רץ מהר לרב חיים קניאבסקי, מיד רץ אליו, כבוד הרב, איך, מה זה? צ'ק 50,000 דולר. אומר, תראה, בא אצלי איזה אחד, עשה עסקה של נדלן בחוץ לארץ, 500,000 דולר הרוויח, זה המעשר שלו. בא אליי עם צ'ק, פתוח. אמר לי, כבוד הרב, למי לתת? אמרתי, יש כאן ישיבה ברחוב כך וכך, קוראים לה כך וכך, הם עומדים להסתגר. הוא אמר לי, הראש ישיבה הוא בחובות של 50,000 דולר, זה בדיוק משמיים, באת עכשיו, לך תן לו. אמר, לא יודע, אתה, כבודו יכול לתת לו, הנה, בבקשה, שלחתי לך שליח. זהו, מה אתה מתפלא? שואל אותו הראש ישיבה, ואומר לו, תראה, אני לא מבין. אני קודם כל תודה לך, תודה לה, אין לי מילים, התחיל לפקוט מרוב התרגשות. אומר לו, אבל אני לא מבין, אני 3 שבועות שרפתי זמן, ביטול תוירה, עזבתי את האישה, את הילדים, את החברותה, הלכתי שם כמו פגר שם, מבית לבית, מתחנן על חיי. ובאתי במפח נפש, בסוף הישובה, שואה באה לי מעבר לכביש. איזה, אני קטן אמונה. אני השם, אם היה לי אמונה, אז הייתי בוטח בהשם, כל הסבל שלי היה סתם. אמר לו, רב חיים קניאבסקי, טעות בידך. עכשיו שהוכחת לקדוש ברוך הוא מה אתה מסוגל לעשות, איזה מסירות נפש למען האברכים שלך, הוא עזר לך. אם היית יושב ומחכה,
אני זה, השם ישלח, השם ישלח. השם רצה שתקום תעשה. מה תצעק אליי? השם אומר למשה. לא כל הזמן רק צועקים, גם צריכים לעשות משהו. עכשיו זה זמן לעשות, עת לעשות להשם. אתה הלכת, מסרת נפש, ביטלת את התורה בשביל להתבזות. השם אמר איך אני ישיב את פניו ריקם. תראו, הרב יעקב קמינצקי, זכר צדיק לברכה, היה גר לידי במונזי. מעולם לא הוציא שקר מהפה, מעולם. הראש ישיבה שלי, רב ברקוביץ', סיפר לי פעם סיפור עליו, הוא היה תלמיד שלו. ראיתי בשעל שודס, הוא אף פעם לא אוכל דגים. מגישים בישיבה דגים, הוא לא אוכל. פחדתי אולי יש איזה משהו בקשרות שהוא לא רוצה להגיד, לא רוצה להם שם רע. באתי אליו בשקט, אמרתי לו, כבוד הרב, למה כבודו לא אוכל דגים? הוא אומר לו, תראה, שהייתי בן 18 שם ברוסיה, הוזמנתי לאיזה בית של משפחה, והאישה עשתה שם דגים, ואיך שהתחלתי לאכול את הדג, היה לו טעם כל כך נורא, שממש ירקתי את זה לתוך המפית, ויכולתי לאכול את זה. פתאום האישה יצאה מהמטבח, אומרת לי, ינקלה, אתה לא אוהב את הדג שלי? מה אני אגיד לה, ויש אותה ליד כולם? יצא לי מהפה, אני לא אוהב דגים. אז מאז הבנתי שאם אני אוכל דגים זה יהיה למפרע שקר, אז מאז ועד היום לא אכלתי דג, למרות שאני מאוד אוהב דגים. זאת אומרת, זה המדרגה שלו. אז פעם אחת שהוא היה עברי חדש, נשוי טרי, היה נשוי טרי, הוא הלך, אז לא היה כמו היום, אתה עולה לרכבת פה בירושלים, מגיע לאן שאתה רוצה, כן? היו הולכים ימים ולילות ברגל, עם האישה, הלכו בשלגים, מעיר לעיר, היה מתקדם יומיים, שלושה ימים של הליכה, להגיע לשבס לישיבה, הייתה סופת שלגים. אמר, אנחנו לא נוכל להמשיך ללכת בלילה ככה בשלג הזה. גם חשמל לא היה, דובר לפני 80-90 שנה. אמר, חייבים למצוא כאן איזה בית עם מזוזה, שייתן לנו איפה לישון. ראו בית יפה, מזוזה ככה מפוארת, דופקים בדלת, שמעו איזה סיפור, איזה מעשה. הוא דופק בדלת, פותח לו איזה עשיר, גביר, שלום. אומר לו, אם לא אכפת לך, אני מצטער, אבל אין לנו איפה לישון ואנחנו תקועים בדרך. אם תן לנו איזה חדר לישון עד הבוקר, נצא לדרך. אנחנו בדרך לישיבה. אומר לו, מצטער, אני לא יכול להכניס אתכם. אומר לו, זה ממש ספק פיקוח נפש. אומר לו, אני מבין, מצטער, לא יכול להכניס אתכם. מתחנן אליו, תרחם. לא נותן לו להיכנס. בסוף אמר לו, תראה, יש בחוץ שכחה. אתה מסכים שנעמוד לפחות מתחת לסככה כל הלילה? קור, קור, אימים. חושב השיר הזה, אומר לו, טוב, אבל אל תזוזו מהסככה. רק מתחת לסככה, כן? אומר לו, בסדר. עמד ככה בסככה כל הלילה, הוא ואשתו רעדו. אחר כך הוא המשיך לישיבה, הגיע לישיבה לפני שבס. ביום שבת בבוקר, פתאום הוא רואה, מכבדים את השיר הזה בעליית שלישי. שלישי נותנים לו, כבוד הרב הוא נהיה. הוא היה יעקב הצעיר, בשנות ה-20 לחייו הוא היה, עוד עדיין לא היה גדול הדור, כן? אז הוא בא לגבאי, או לרב שם, אומר לו, אני לא מבין איך ייתכן כזה דבר. איך אתם נותנים לאדם הזה כזה, אני כך וכך היה איתי. אז הוא אמר לו, תירגע, תירגע, אני אסביר לך אחרי התפילה, תירגע. אנחנו יודעים מה אנחנו עושים, תירגע, טוב. בסוף התפילה הוא בא אליו, אומר לו, תשמע טוב, אתה רואה את השיר הזה? כמה שאתה מתאב אותו עכשיו, טעות בידך. עד לפני שבועיים, הוא היה מכניס אורחים מספר אחד בעיר. לא היה יום שלא היו ישנים אצלו אנשים. לפני שלושה שבועות, ישן אצלו איזה ארכיפרכי אחד, ובאמצע הלילה גנב לו את כל הכלי כסף, את הכספים, כל מה שהיה במגירות, וברח. והוא מתוך כעס נדר נדר שהוא לא מכניס יותר שום אורח אליו לבית. זה הנדר שהוא נדר. ובגלל זה אתה שילמת את המחיר, באת בזמן לא טוב, שהוא נדר נדר, אין מה לעשות. אז הוא שמע ככה, זה המעשה. לפני 20 שנה, חכם בן ציון סיפר את הסיפור הזה בפורת יוסף. והוא אמר ככה, אומר גנב חושב, מה?
מה התורה אמרה? גנבתי 1,000, אני מחזיר 2,000, אני נקי. אני רק סליחה, מכילה. גנב, לא. גנבתי 2,000, יחזיר 4,000. לא סוף העולם, כן? יש לזה תקנה, והשיב את הגזלה, עליו אני תק לעשה. לא. לא סוף העולם, מה? מה? יש זמן. זה הלוואה בינתיים. ככה גנב חושב. אומר חכם בן ציון, מה היה קורה אם ינקלה היה מת באמצע הלילה מהקור? זה לא היה רחוק, זה קור של רוסיה, זה לא קור של פה ירושלים, פיקניק. אנשים אומרים לי, מה? לא קר לך? מה זה קיץ? מה זה? ככה רועדים כולם. הוא אומר, אתה משוגע? אתה מדליק מזגן? אני בא ממקום כפור בערים שם. קור זה קור אמיתי, קור... קור זה אדם מטיל את ממיו אחרי 10 שניות זה כבר קרח על הרצפה. זה שם קור, זה לא כמו פה. אבל מי שלא רגיל, אז זה קר לו פה. אומר, מה היה קורה אם ינקלה היה מת? כל אלפי תלמידים והמאות ראשי ישיבות שיצאו ממנו, כל התורה של אמריקה, כל הספרים, כל הישיבה בפילדלפיה, כל אלפי בעלי תשובה מהפעילות שלהם, הכל היה יורד לטמיון על איזה כלי כסף עלובים שהגנב גנב. הגנב היה מגיע לשמיים, אומר לו, רצחת עם, אתה היטלר אתה. אני היטלר? מה זה היטלר? אני שומר פעם אחת בחיים גנבתי חנוכיה. שילמתי. וגם שילמתי. יפה. גם שילמתי בסוף, הנה. מה שילמת, מה שילמת? מת הבן אדם, אתה, מה אתה חושב, זה צחוק? לא סתם קוראים לכסף דמים בלשון הקודש. גוזל את נפשו. גוזל את נפשו. לפני שנסיים, ואולי יש לכם קצת שאלות, נסכם את כל מה שדיברנו לסיכום אחד. אדם יכול להגיע אל העושר בכמה דרכים. דרך אחת, להתעסק בתיקון שלו. איך אדם יודע מה התיקון שלו? מה שהכי קשה לו. ו... מה שהוא רואה, סיאטה דשמיה מיוחדת בו. למשל, אני שמתעסק עם ציבור, מרגיש את הסיאטה דשמיה של הקדוש ברוך הוא כל יום בניסי ניסים. דברים שקורים, זה לא יאומן כי סופר. כל כך הרבה ניסים בזכות הציבור, שפשוט קשה להאמין כזה דבר. ממש, ניסים גלויים, ניסים במדרגות כמו שכתובים בתורה, ממש, לא איזה נס ככה שעוד אפשר להתווכח עליו. דברים שאי אפשר להאמין. אז למה זה? זה התפקיד שלך, בזה השם עוזר לך. יש כאלה מלמדים. אתה רואה, מכניסים לילדים אהבה לתורה כל כך, יש להם איזה מתנה משמיים, הילד מוכן למות בשביל הרבה שלו. יש לי ילד אחד כזה, יש לו רבי אחד טוב, איזה חסיד, משהו צדיק, רציני. הוא כל היום רק עליו מדבר, הוא החיים שלו. יש הרבה שיודעים ללמד, אבל לא כולם יודעים לגרום לתלמידים שמוכנים למסור נפש בשביל הרבי. זאת אומרת, זה רואים שאחד זה התיקון שלו, זה משמיים עוזרים לו כל שנייה ושנייה. הילד רואה אותו, זה כאילו ראה את הקדוש ברוך הוא מבחינתו. אז עכשיו קל להכניס בו מוסר. איך אומר בעל הטורים? פעמיים כתוב בכל המקרא ונפשו קשורה בנפשו. פעמיים. מתי אתה רב יכול לתת מוסר בתלמיד שלו? רק שנפשו קשורה בנפשו. הוא מביא שני פסוקים, עושה גזירה שווה. הנה תראה מתי. פעם אחת חנוך לנער על פי דרכו וזה וזה, ופעם אחרת במקום אחר כתוב, הוא אומר לך, אתה רואה מתי? רק שזה ככה. לא סתם זה כתוב פעמיים. שני פסוקים שמשלימים זה את זה. אבל לא לכולם יש סייעתא דשמיא. יש כאלה, מצאו פרנסה, לא בסדר. אבל יש כאלה שזה התיקון שלהם בחיים. ויש כאלה רופאים. הנה אני אספר לכם מה שהיה. יש איזה רופא אחד שעכשיו קירבתי אותו, התחיל לשמור שבת. רופא גדול מאוד בבית חולים בניו יורק. עכשיו הרופא הזה, אשתו ביקשה ממנו ללכת לטיול, לא ממש חרדים, הם רק מתחזקים, אז הם עדיין ככה בעולם הזה, כן? היא רצתה ללכת איתו לטיול באונייה גלת כשר. ארגנים, אוכל כשר, בית כנסת, לימוד, דרשנים יש שם. לימוד, לא, לטיול באונייה. וכך כמה חודשים הוא אומר לה, לא חבל, כל יום אני מרוויח אלפי דולרים. עכשיו נלך 10 ימים באונייה, אני אפסיד 50,000 דולר הכנסה מהחולים,
עד שאני יחזור חזרה לבית חולים ויקבל את החולים חזרה, אני אפסיד 100,000 דולר מהנסיעה הזאת. אמרתי לו, אל תדאג, הפוך, הפוך, זה הניסיון שלך. בחזל כתוב בגמרא, אתה רוצה להתאשר, תדאג שאשתך תהיה שמחה. אם זה מה שיגרום לה לשלום בית, לשמחה, ברמה שלה, זה מה שצריכים לתת לה. כל עוד אין עבירות שם, הכל קשר, זה בסדר, זה מה שהיא מבינה, תעשה את זה. לא, אוקיי, תעשה את זה. בסוף מהפחד הסכים, הלך, חוזר מהאונייה 15 ימים, לא תאמינו איזה השגחה. בזמן שהוא היה באונייה, בשבת סעודה שלישית, שולחן לידו, ישב שם אחד שהוא אחראי על כל העסקים של רייכמן. האחים רייכמן, אחד קוראים לו שמשון, זה השם שלו. ישב שם ואכל איזה חתיכת בשר שם בסעודה, נתקעה לו בגרון, פתאום הוא התחיל להשתעל, נחנק, כולם התחילו לצעוק שם, שם מאות חרדים, כולם צועקים, תצילו, תקראו להצעה, אבל זה אונייה ענקית, עד שיגיע, זה 7 דקות עד שיגיעו לשם, אונייה ענקית. אז אשתו והילדים התחילו לצעוק, חזה נורא, והוא יושב שם ליד, מהר הוא בא. הוא אומר, עבדתי עליו כמה דקות, אתה יודע, זה, הידיים שלי כבר נתלשו, עכשיו מחזיק לו את הבטן ולוחץ, ועושה את כל מה שצריך לפי חוקי הרפואה, כדי שתצא לו החתיכה מהפה, כבר אמרתי, הלך לי הבן אדם, זהו. זה היה כבר 10 שניות לפני מוות. בסוף, בשנייה האחרונה, שלפתי לו את החתיכה הזאת מהגרון. אמרתי לו, אתה רואה, יש לך סייעתא דשמיא, אתה רופא, זה התפקיד שלך, השם רצה שתהיה שם באונייה הזאת. גלגלו, גם קיימת מצווה א', אבל זה כבר חלק מהתוכנית, כי זה התיקון שלך בחיים, מי יודע איזה תיקון היה לך עם הגביר הזה, להציל לו את החיים. זה ככה מעשים יום יום, כל אדם באיכות שלו. יש איזה אחד שהשם עזר לי להחזיר אותו בתשובה, התחתן עם איזה גיורת צדיקה. גיור לשם שמיים, שומרת את כל המצוות, שניהם מתכנתי מחשבים. יום אחד הוא בא אליי, אומר לי, בניתי לך אתר אינטרנט. אבל איזה אתר? שיעורי תורה. לזיכוי הרבים, שהולך לכל החילונים, במקום שיכנסו לשטויות שלהם, שישמעו שיעורי תורה. אז לא היה את כל הטלפונים האלה כמו שיש היום, היה רק מחשבים, זהו. אמרתי לו, מה? תודה רבה, אני לא ידעתי מה זה אינטרנט בכלל. לפני יותר מ10 שנים. אומר לי, עכשיו כל מה שאתה צריך לעשות זה להקליט את השיעורים שלך, לתת לנו את זה על דיסק, ואנחנו כבר נדאג לכל השאר. התחלתי להקליט. אנחנו אומרים, תעמו רוקי טוב, ראיתי פתאום אנשים שמחיים לא באו לשיעורי תורה, מטלפנים, שמענו בזה שיעור, אנחנו מתחילים לשמור, לזייף. התחיל לגדול. פתאום אנשים, אמרתי, אתה יודע מה? בוא נעשה עכשיו ממש וידאו, שאנשים יראו את השיעור ממש חי. וככה הקמנו את האתר שלי, זה נקרא divineinformation.com. זאת אומרת, זה אינפורמציה אלוקית. מה יצא מזה? יש שם יותר ממיליון אנשים בשנה שלומדים שם שעות שיעורי תורה וחוזרים בתשובה. כל יום אני מקבל עשרות של אימיילים של אנשים מ-120 מדינות, לא חלמתם, מקומות שלא היית מאמין בחיים שיש יהודים ששומרים שבת, שומרים נידה, שומרים מצוות, בזכות הזוג הזה. היה להם כישרון במחשבים, תפסו יוזמה, הגענו לאנשים שבחיים אי אפשר להגיע אליהם, בחיים, הם גרים במקומות, אפילו כמרים נוצרים, היה לי עימות עם כומר נוצרי בניו יורק, 3 שעות, מעל מיליון איש ראו את זה. שמע, איך אומרים, מתוך שלא לשמע, בא לשמע. מה צריך לעשות עימות עם כומר? מה, אני רמב"ן? רמב"ם? איך זה קרה? יש לי איזה בעל תשובה בן 20. הולך למכון כושר להתאמן. בא, פתאום מופיע עם ציצית וכיפה. ראה אותו איזה מיסיונר נוצרי, ישר, כמו אלוקה, נדבק בו. או, למה לא תבוא אלינו? אני רואה שאתה מתחזק. תבוא אלינו יום ראשון, יש מסיבה, איזה... ככה, כתוב בנביא, ככה, התחיל לצטט לו סוכים מתנה. עכשיו הוא רק שומר שבת 3 שבועות, מה הוא יודע בחיים שלו? אומר לו, תראה, למה לא תבוא, תגיד לי את כל הפתגמים האלה ליד הרב שלי? אומר לו. הוא אומר, בוודאי, איפה? נותן לו כתובת. הוא הלך בדק, לראות מי זה, למי הוא בא.
פחד לבוא. מה עשה? הלך הביא מומחה, אחד שמלמד כמרים, נוצרות, מהאוניברסיטה הנוצרית במנהטן, הביא אותו. תוך 24 שעות פשטה השמועה בעיר, בניו יורק, שהולך להיות, שהנוצרים באים להתעמת עם הרב בשידור ישיר. כל העיר הגיעו, אני מגיע, אני אמרתי, אני מצפה למאה איש שם, מה? פתאום אני בא, אני רואה מלא עמד הרחוב, מצלמות, אנשים, מעמד הר סיני. שלוש שעות אימות, השם עזר, בסוף אמר הכומר, הכנסת אותי לבור, אני לא יודע איך אני אצא ממנו. אמרתי לו, הוכחתי לך שכל הנצרות זה שקר, הכל בלוף. לא אמר לו, מורה לנצרות, לא אמר לו. אמר, אבל הלב שלי לא נותן לי לעזוב את זה, זה היה כל כך טוב אליי במשך השנים. אמרתי לו, הכל דמיונות. לב זה דמיונות, אנחנו מדברים שכל, לא לב. זה דמיונות הכל, גם המוסלמי מתפוצץ, חושב שהולך גן עדן. זה דמיונות, יש אמת. עכשיו, מהעימות הזה, מה קרה? כל כך הרבה יהודים ששונאי דת, לא עלינו, שונאי דת, מתאהבים רבנים, מתאהבים דת, מרוב סקרנות, רצו לראות ויכוח בין יהודי לנוצרי, לא שייך לדת בכלל, לראות על מה התווכחו, נתפסו. אחר כך הלכו ישר, ליד זה יש תורה ומדע, סמינר שלם, ראו את הסמינר, ואמרנו, הוא בפנים כבר, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, זה מתפשט כמו כדור שלג. מה אני רוצה להגיד בזה? כל אדם יש לו את הכישרון, צריך לחפש אותו איך לעשות את רצון השם. לא כולם יכולים להיות רבי עקיבא איגר, כן? אז אין לך, אז תשתמש בכמה שכן יש לך. הבנתם? ונסיים בסיפור אחד, רב כהנה היה לו בן, קראו לו סליק. מכירים את הסיפור הזה? יום אחד רב כהנה רצה לשלוח את הבן שלו לישיבה, הוא היה בן 5. הגברת לא הסכימה. כי אז ישיבה זה לא היה כמו פה, אתה הולך שני בלוקים ואתה מגיע לתלמוד תורה וחוזר ברגל, או עם אופניים, או במכונית, או ברכבת, כן? אם היית הולך לישיבה, לא היה טלפונים, לא היה כלום, לא אימייל, לא טלפון, לא שום דבר לעשות. אמרנו, אתה בעיר אחרת, במדינה אחרת. מתי תראה את אמא ואבא שלך? הלכת בלי חתימת זקן, חזרת סבא. ככה זה היה, כן? לא היה המציאות לתקשר. זהו, שולחים ילד לישיבה, נראה אותו יום לפני החתונה. ככה זה היה. איך אמר רב זילברשטיין? ההורים שלו לחתונה לא באו. אמרו לו שבאים. הוא חיכה. איפה ההורים שלי? מה, מטוס התעכב? עוד שעה חתונה. בסוף אחרי החתונה אומר, למה לא באתם? אבא שלו אמר, עשיתי את החשבון שבכסף של הכרטיסים ניתן לך שתלמד בזה תורה יותר טוב. הוא בספר שלו, הוא מביא את זה. זאת אומרת, שאדם מבין מה זה... בקיצור, הרב כהנה רוצה לשלוח את הבן שלו לישיבה, והאישה מסרבת. אומרת, תשלח אותו פה בעיר. אומר לו, אין ברמה כמו בישיבה שאני רוצה לשלוח אותו. היא מסרבת. הגיעו לדין תורה. עומדים להתגרש על החינוך של הילד. אומרים להם הבית דין, בוא נעשה פשרה. מה יהיה אם אתה תביא לו מלמד, שילמד אותו בבית, והיא מתחייבת לשרת אתכם, לבשל, כל מה שצריך. את מוכנה לשרת אותם? לעמוד לשירותם? 100% אומרת. העיקר שהבן שלי יגדל לצידי. אומר לו, אתה מסכים? תביא לו מלמד. הוא יישב כל היום, ילמד. הסכימו. מביא לו מלמד. 25 שנה לא יצאו מהחדר. יושבים ולומדים. 25 שנה, מהבוקר עד הלילה, מסביב לו. בסוף בא המלמד, אומר לו, תשמע, הבן שלך בן 30, אין אות בתורה שהוא לא יודע. כבר יודע יותר ממני, אין, חבל על הכסף שלך. אין דבר שהוא לא יודע, הוא בקי בכל התורה כולה. אין טעם שתשלם לי, חבל. אמר לו, תודה רבה, יש כוח, נגמר. מה עשה זה סליק? בן 30. לא ראה רחוב 30 שנה. 30 שנה. ואתם חושבים שזה רק לפני 2000 שנה? לי יש חבר אחד, הרב יעקב סטפנסקי קוראים לו. אולי שמעתם עליו. הוא החליף את הרב יששכר מאיר בישיבת הנגב לאיזו תקופה. היה ראש ישיבה שם. כל תפילין, כל בוקר מקווה נץ, כל היום תורה, תורה ותפילות. אין אצלו חוכמות. אחרי שאשתו נפטרה מהמחלה הארורה,
הוא בא אליי יום אחד, אומר לי, אני חייב שתעזור לי. מה? אני לא יודע איך להסתכל על הבילים, על החשבונות, בחיים שלי לא רשמתי צ'ק. התחלנו לדבר, ואז הוא אמר לי משפט כזה, אני לעולם לא אשכח אותו, קיבלתי זעזוע. אומר לי, מי היום שהתחתנתי, כבר יהודי מבוגר, לא נכנסתי לחנות אפילו פעם אחת. 5 שנים ישבתי בעליית גג, לא ירדתי חוץ משירותים, 5 שנים. הייתי שואל אותה מלמעלה, איך אנחנו מסתדרים? הכל משולם, אל תדאג, משכנתה, את לא באיחורים. והיא הייתה בחובות, בלחצים, מתגלגלת, היא הייתה מנהלת של בית יעקב. מגלגלת הכל בשעה האחרונה שהיא כבר הייתה גוססת. אומרת לו, מה אתה יושב פה בטלן? לך תלמד, ביטול תוארה. אומר לה, את אשתי, מה זה, הרס דווי. מה תעזור לי, אתה רופא? לך תפלל עליי. כזאת צדקת היא הייתה אשתו. הוא בא אליי, אומר לי, אני לא יודע איך להסתכל על הביל, אני לא יודע איך לפתוח, מה זה הצ'ק, מה זה הפקדה, בנק, כלום. כל חייו היה בתוך התורה. זה בדור שלנו גם יש. יש כאלה. אני מכיר עוד אחד פה בירושלים כזה. העניבה הוא לא יודע לקשור. זה בנק, כלום. הוא רק יודע מה זה תוארה. אז אומר לו רב כהנא, אומר לו, טוב, יישר כוח. סליק החליט לצאת לרחוב, לראות מה השתנה בעיר. 30 שנה לא ראה את העיר. יוצא לרחוב, מגיע לשוק, יש שם מוכר לימונדה. מוכר מיץ למון. אומר לו למוכר לימונדה, תגיד, אתה יכול לתת לי מיץ לימונדה בחינם? אומר לו המוכר, מה פתאום שאני אתן לך בחינם? זה הפרנסה שלי. אומר לו, אני אגיד לך, אני עכשיו ישבתי 25 שנה, למדתי תורה, אני אין לי כלום, אין לי פרוטה בכיס. אני אברך. תן לי כוס לימונדה בחינם, בתמימותו. אומר לו, הבעל הדוכן, אומר לו, good for you. תורה למדת, טוב לך, מה מועיל לי עכשיו התורה שלך? תביא 5 שקלים. זה שמע ככה. חלשה דעתו. חזר הביתה. נכנס לבית, זרק את המעיל, כולו זועם, צועק, מה הועילה לי כל התורה הזאת? אבא שלו רב כהנא ראה ככה, אמר, לא מנחמים אדם בשעת כעסו, תן לו להירגע אחרי זה. אומר לו, טוב, נרגע, מה קרה? מספר לו מה קרה. אומר לו, אבא, תראה, יש לי איזה יעלום, אני רוצה שאתה תלך מחר לשוק, תראה מי מציע הכי הרבה על היעלום הזה. הלך, אומר לו, המוכר לימונדה, $200, הוא אומר, 500, 700, זה הגיעו ל-$2,000. כל היום הוא מסתובב, רושם, כמה הציעו לו. אומר, תראה, מ-200 הגענו ל-2,000, לא רע בשביל יום אחד, כן? חוזר הבית, אבא שלו רואה את הרשימה, רב כהנא, מחייך. אומר לו, טוב, אל תדאג, מחר אני שולח אותך לשוק אחר. שם גם כן תעבור בין כל הדוכנים, תשאל כמה מוכנים לתת על היעלום הזה. הלך לשוק אחר. רואה, הראשון מסתכל עליו ככה, אומר לו, אני אתן לך $200,000 עליו. ראו שם, $200,000. זה אמר 200, זה אומר 200,000, איך זה יכול להיות? שתק, רשם. הלך לשני, אומר לו, 250, 300, 700. הגיע כבר לאיזה 5 מיליון. אומר, מה? איך זה הציע לי $200, זה מציע לי 5 מיליון? מה הולך פה? שותק, רשם. חוזר הביתה, מביא לאבא שלו את הרשימה, אבא שלו מחייך. אומר לו, אתה רואה בני, תשמע טוב, אתמול הלכת לשוק של המפגרים שלא מבינים שום דבר ביעלומים, אמרו לך $200, $500, הם מסתכלים, חושבים שזה זכוכית, לא מבינים מה זה יעלום, אז הציעו לך כלום. אחר כך שלחתי אותך לשוק של המומחים, המומחים ראו ישר שזה אבן מושלמת מיוחדת, ראית איזה סכומים הציעו לך? אם יציעו לך 5 מיליון, זה שווה כפול, אל תדאג. הבנת? אומר לו הבן, יפה מאוד. מה נפקמין על הסיפור? אומר לו, אתה באת למוכר לימונדה הטיפש הזה, במקום לנשק לך את הרגליים, להגיד, תבוא כל יום, תשתה, תאכל, תן לי רק לשרת אותך. תן לי רק לעמוד לידך בעולם הזה, כי בעולם הבא ודאי שאני לא אהיה לידך. תן לי לשרת אותך. תגיד לי, לאן אתה רוצה שאני אביא לך את הלימונדה? תעשה טובה, תבוא, תביא גם את החברים שלך. לימונדה. אומר לו, מה פתאום שאני אתן לך בחינם? מי שלא מבין מה ערך התורה, יש הרבה חילונים עכשיו,
שצחקו, צחקו שנים, לגלגו על חכם עובדיה, פתאום ראו מיליון אנשים, קיבלו אלם. פתאום הבינו, אולי באמת היינו כל השנים. היה אצלי מעשה, הייתי נותן שיעורים במשרד לנדלן, יותר מ-30 בחורים ובחורות ישראלים חילונים עובדים שם, בניו יורק. לאט לאט התחילו להתחזק, הבאנו אותם, כבר ממש, הם ממש שומרים מצוות. אחד גזר את השערות, שני הזמין תפילין, בחורות לובשות צנוע, התחילו לשמור שבת, עשו במשרד מנחה אל מייריב. במשרד כבר, תוך חודש מהפכה במשרד. אמרתי, עכשיו הגיע הזמן להזמין אותם למונסי לשבת. הייתה שם איזה אחת בוגרת אוניברסיטה, חושבת שהיא, כן? אמרנו לה, תראי, הולכים כולם מהמשרד למונסי לשבת, את רוצה לבוא? אומרת, למקום של חרדים בשבת, אני לא יודעת, זה לא בשבילי. אמרו לה, חבר'ה, תראי, כולנו הולכים, מה כבר יהיה, מה? תבואי. הסכימה לבוא. באים, עכשיו יושבים שולחן ארוך, מראים להם מה זה שבת. אז אני מדבר, מדבר, מכל הערב שבס, כל הערב שבס. פתאום, איך אומרים, עשיתי את טעות חיי. אמרתי איזה משהו בשם הרב עובדיה. איך שהיא שמעה את זה, העיניים יצאו לה. היא ככה. אני יושב פה ויושבת בקצה השני של השולחן. אומרת לי, ככה, תשמעו איזה מעשה, תראו איזה קידוש השם יצא פה. אומרת לי, סליחה? זה הגיבור שלך? אמרתי לה, מה הבעיה? אומרת לי, אני חשבתי שאתה אדם משכיל, אדם נאור, אתה מדבר הרבה על מדע, הוכחות. לא חשבתי שאתה גם כן זה הגיבור שלך. שומעים? אמרתי לה, תגידי, אני אשאל אותך שאלה, מי הגיבור שלך? אומרת לי, הפרופסור אהרון ברק, נשיא הפקולטה למשפטים. אמרתי לה, בואי, בואי, לפה רגע, בואי. היא באה, אני אומר לה, את רואה את הספרים פה? כן, אמרתי לה, תוציא אחד מהם, איזה שאת רוצה. איזה ספרים? יחווה דעת, כל השוט, שאלות ותשובות. אמרתי, תוציא אחד החוצה. שלפה אחד החוצה, אמרתי לה, תפתחי איפה שאת רוצה. פתחה, מה יצאה, האם מותר ליהודי לדרוך על אדמת מצרים? זה השאלה. אז עשו כביכול שלום עם מצרים, אז איזה עיתונאי דתי שואל אם מותר לו ללכת לצלם שם את הסדת ההוא וכל אלו, כן? שאלה, זו שאלה מסובכת מאוד בהלכה, למה? כתוב לא תשוב לראותם. מה היה כוונת התורה? לא תשוב לראותם לנצח? לא תשוב רק הדור הזה שיצאו ממצרים? כל הדורות אחר כך? על איזה מצרים מדובר? על מצרים של פרעה או על הערבים? כי זה שני עמים שונים. האם מדובר לא תשוב לראותם, הכוונה לא תשוב לגור שם, או הכוונה לא תשוב אפילו לביקור? יש כאן המון ספקות. שאלה מסובכת מאוד בהלכה הזאת. אמרתי לה, את רואה את הספרים האלה? לפני הרבה שנים, שהרב עובדיה בערך בן 50, הוא ישב ברדיו, לא היה רדיו, היה רק תחנה שניים היה אז. והיה יום שישי, שידור ישיר. והיו מתקשרים רבנים, שאלות מסובכות, שואלים בשידור ישיר. הוא היה, והמנחה כל רגע היה אומר, רבותיי, הרב אין לו כאן ספרים, זה כל אחד יכול להתקשר, לשאול שאלות, זה שיעור, זה תוכנית בשידור ישיר. והיו שואלים שאלות, מפתיעים אותו, והוא היה נותן לו עכשיו רבע שעה, 20 דקות נאום, הקליטו את הכל ופרסמו את הספרים. אמרתי לה, בואי עכשיו נעבור, אמרתי לה ככה, אם אני אבוא לפרופסור ברק, שהוא שופט, ואני אגיד לו, תגיד לי, אתה יכול להגיד לי עכשיו שני שכנים רבים על חומה, מי צריך לשלם על החומה? האם הוא יוכל להגיד לי את כל ההיסטוריה של השאלה הזאת באלף שנה האחרונות בכל הבתי משפט בעולם? אמרת לי, מה פתאום? הוא לא אמור, יש ארכיון. אם יש לו הסתפקות, הוא מוציא מהארכיון ומעיין. והיום הכל במחשב, היא אומרת. אמרתי לה, יפה מאוד. אז הוא לא יודע בעל פה את כל השאלות וכל ההיסטוריה שלהם. אומרת, מה פתאום? אמרתי לה, הנה, את רואה? בואי תראי מה פתח. תספרי יחד איתי כמה מקורות הרב ציטט על השאלה הזאת לבד בעל פה. בואי תספרי יחד איתי. כל מקום שיש סוגריים זה ספר אחר שהוא ציטט. מוכנה? התחלנו לספור, הגענו ל-50. היא כבר עמומה. אני אומר לך, כי יש עוד 10 עמודים. עוד מעט נגיע ל-150. זה רק שאלה אחת מתוך אלפים. והכל בעל פה. היא אומרת לי, מה זה? זה לא אנושי. זה לא יכול להיות. אני אומר לה, או, בוקר טוב. אמרתי לה, עכשיו את מבינה למה הגיבור שלי?
היא אמרה ככה, בעיני כולם, היא אמרה, אני כל כך מתביישת, אומרת, אני כל כך מתביישת, אני רק שמעתי דברים רעים עליו כל החיים שלי, איך זה יכול להיות? היא לא ידעה איפה לקבור את עצמה. איך אומרים, זה היה מלבין פני חברו ברבים, 100%! זה חיצוניות של הדור הזה, וזה נכון. השאלה, חוץ מהרב, איפה גדולי הדור בתמונה? למה אני לא שומע דור צועק על זה? א', זה כן נכון שהגדולי דור מדברים בדרשות שלהם, שהאמונה והשמירת מצוות היום היא יותר חיצונית מאשר פנימית, וזה צריך להיות הרבה יבוא מבפנים ולהיות יותר אמיתי. זאת אומרת, לא בלוף, זה צריך לבוא מבפנים, זה יראת שמיים אמיתית, זה לימוד תורה לשמה, לא בשביל כבוד, כל אחד מחפש תארים וכו'. אז ודאי שמדברים על זה. מאיפה אני למדתי את מה שאני אומר? מספרים של גדולים, זה לא בא מדעתי, אני לא יושב והוגה, אני לא הוגה דעות. אני לא חושב שאי פעם אמרתי משהו שהוא מדעתי, ואם אמרתי, אז ודאי אמרתי זו דעתי. כל שאר הדברים זה דברים מהספרים, כן? רק מה, אתה יודע, יש ספרים שחולקים זה על זה. אז אתה רשאי לנקוט את דעה, יש גדול דור א', יש גדול דור ב', וזה דבר והיפוכו שניהם. זה עניינים של השקפה. אז לכן, איך אומרים, כל אחד בא עם סימוכין לוויכוח. יש גדולי דור שמדברים על זה, הבעיה שהגדולי דור הם מדברים לחסידים שלהם. למשל, אם יש רבי ויש לו 20,000, 50,000 חסידים, אז הם אלה ששומעים אותו. אתה ואני לא שומעים אותו. ואם היה, נאמר, הרב אלישיב, הוא לא בדיוק עמד מול כל עם ישראל ונתן דרשות, הוא דיבר לתלמידים שלו ולאלה שהיו בחוג שלו. היחיד אולי שזכה לדבר כמעט לכל עם ישראל בלוויין, שהגיע לחילונים ולאנשים בכל העולם, זה הרב עובדיה. בגלל זה גם באו כל כך הרבה אנשים ללוויה שלו, אפילו לא דתיים, בגלל שהיה להם איזה סוג של קשר אליו, בגלל שהוא דיבר בלוויין, זה הגיע לכל המדינות. האחרים, הם זכו להשפיע רק על מישהו בן תוירה. הרב אלישיב לא השפיע על חילונים באופן ישיר, אולי באופן עקיף, אבל הם לא ידעו מי הוא בכלל. הבנת מה אני אומר? אם יש את הרב ווזנר שהוא אחד מגדולי הדור, אז מי מכיר אותו? מישהו בן תוירה. אנשים ברחוב, תגיד להם מי זה, הם לא יודעים מי זה, כן? אז לכן, זה לא שלא מדברים. מדברים, רק אני, יש לי גישה, והדבריי נשמעים בהרבה מדינות ובהרבה בתים שאני מגיע אליהם בגלל הטכנולוגיה. אז לכן, שומעים אותי אומר את זה, אז זה לא אומר שהם לא אומרים, הפוך, אני למדתי את זה מהם. הרבה ממה שאני אומר זה בא מהרב בן ציון אבא שאול, שהוא אמר את זה בשיעורי מוסר שלו, שהרבה זה חיצוני, זה הרבה זה בלוף. ותראה, תסתכל במסילת ישרים, הרמח"ל כותב מה זה חסידות אמיתית. קרא את זה טוב, תעיינו בזה טוב, כולם פה, כי כולנו רוצים להיות חסידים אמיתיים בעיני השם. תראה מה הרמח"ל כותב, מה זה חסידות. הרמח"ל כותב שרוב אלה שחושבים שהם חסידים הם גולמי חסידות. זה הרמח"ל, לא אני. עליי אתה יכול לחלוק כמה שאתה רוצה. אבל הרמח"ל כתב, הרי הגאון מווילנה שקרא את הפרק הזה קם, התלבש בגדי שבת, ואמר, אני הולך ברגל החכם הזה בפדו, ואמרו לו, הוא נפטר כבר. הגאון מווילנה שהיה גאון הגאונים באלף שנה האחרונות, כבר עמד ללכת לחפש מי זה הרמח"ל בעקבות הפרק הזה שהוא כתב, ביאור מידת החסידות. זאת אומרת, הרמח"ל הביא, לפי המשנה, שהוא ביסס את כל הספר שלו על המשנה המפורסמת, ואנחנו רואים שהרמח"ל דיבר על הפנימיות של הדברים, לא על החיצוניות. אבל, כמו שהרב מנה פה, ודאי שהחיצוניות מביאה לידי פנימיות, אין בזה ספק, ודאי שהכיפה חשובה והכובע וכל מה שצריך, זה מונע מעבירות, זה מונע הרבה דברים, אדם מתבייש בחזות שלו, למרות שלצערנו היום כבר הרגל הפך לטבע, אתה כבר רואה שגם זה לא תמיד עוזר. אבל ודאי ובוודאי שאין שום היתרים לסתות. הרבה פעמים שואלים אותי, כיפה, ראינו שכיפה זה רק מנהג. ראינו שבדורות הקודמים לא היו הולכים עם כיפה, רק החכמים. זה מובא. אז מה זה, איך זה כל כך מקפידים על זה? מה זה משנה? היום זה כבר 2,000 שנה, זה דין גמור, הולך 400 בלי כיפה, הוא עובר עבירה, מה זה פה? אז שאלה באמת היא, איך הקדוש ברוך הוא לא חייב כזה דבר מן התורה? זו באמת שאלה. זה הרי כל כך חשוב, אנחנו רואים שזה חשוב, ואנחנו רואים שהרבה אנשים בזכות הכיפה לא עושים עבירות, כי הם מתביישים, כן? הוא רוצה לעשות עכשיו איזו עבירה ברחוב, והכיפה מונעת ממנו. כן, עוד שאלות לפני שנסיים, כן. אתה אמרת שאתה אוהב את בלז, כי בלז הם זה. בקירוב. אתה
בן עכשיו הרבי יוציא ספר מסילות לחסידות. יפה. ואם תקרא את זה, או שמי שיקרא את זה ייהנה ויהיה לו הרבה תשובות לשאלה הזו שנשאלה. אני אשמח מאוד, תודה על ההמלצה, ואני ודאי אעשה את זה, תודה. כן. הרב דיבר בענייני בחירה ובחירה חופשית. נכון. יש בחירה עם אילוץ ויש בחירה בלי אילוץ. ודאי שיש בחירה. אדם יכול עדיין להפסיד את $100 ולא לבוא לעבודה. ודאי. איך מודבר שבעצם יהודי אין לו בחירה? הוא לא יכול להחליט שהוא לא יהודי. או, אני אגיד לך מה. ברגע שהקדוש ברוך הוא הכניס נשמה יהודית בתוך הגוף, ואתה יודע, יש הבדל בין נשמה של יהודי לנשמה של גוי, אין דרך... לא, אין מורידים בקודש, יש רק דרך מציאות, הקדוש ברוך הוא טבע טבע בעולם, מעלים בקודש בלבד, אי אפשר לקחת דבר קדוש ולהוריד אותו. ברגע שהוא הכניס לך חלק אלוה ממעל בנשמה, אתה לא יכול לבוא ולהגיד אני החלטתי להיות גוי, זה בלתי אפשרי. כי אל תשכח, הרי שהרמח"ל בפתיחת ספרו הוא מסביר את תכלית הבריאה, מה תכלית הבריאה, כן? שהעולם הזה הוא פרוסדור לעולם הבא לפי דברי חז"ל, אבל יש דבר אחד שחסר מהספר. בשנת ישרים זה ספר מוסר הכי חזק שנכתב, אבל השאלה הכי חשובה לא נענתה בו. הוא הסביר נעמה דקיסופה, שהאדם לא היה נהנה לקבל את העונג וכו' וכו' וכו', ואז נשארה שאלה אחת שהוא לא ענה עליה. מה היא? אם באמת זו המציאות שאנחנו נקבל מהשם אז לא נהנה כי לא הרווחנו את זה, מדוע השם לא ברא אותנו עם טבע שונה? מי אמר לו לברוא אותנו עם טבע של בושה? שיהיה לנו נעמה דקיסופה. תברא אותי שאין לי בושה, תן לי עוד ועוד ועוד, תחשים אותי בגן עדן, בלי ניסיונות, בלי מבחנים, כל עם ישראל בעולם הבא נבראו הנשמות ישר בגן עדן, ונגמר, נצטרך את העולם הזה, את כל האיסורים של פה, שכר ועונש וכו', ישר. עכשיו אתה אומר, אתה לא תהנה בגלל שזה נעמה דקיסופה, זה אתה קבעת, תבטל את החוק הזה, למה עשית אותו? שים את כולנו כבר בגן עדן, נגמר, מה נתת לי עכשיו ניסיונות? מי רוצה ניסיונות? הרי אנחנו מתפללים כל בוקר להינצל מן הניסיונות. מה התשובה? שבנשמה יש 5 חלקים, והחלק החמישי, מה שאנחנו קוראים יחידה, זה חלק שלפי הקבלה מסבירים שזהו, לא כל 5 חלקים, זה החלק שחז"ל אמרו חלק אלוה ממעל, שזה רוח ממעל אלא זה, זה החלק הזה שדרך אגב הוא מתעורר אצל כל יהודי ביום כיפור, אפילו הרשעים הכי גדולים, זה ממש ניצוץ מהקדוש ברוך הוא בעצמו. הנשמה הוא ברא אותה, אבל החלק הזה היא לא בריאה, זה ממש השם עצמו. ולכן ברגע שיש בתוכנו ניצוץ של הקדוש ברוך הוא, אי אפשר לשנות את השם. אני השם לא שניתי. אי אפשר לשנות את השם, המהות שלו תמיד נשאר את השם. אי אפשר עכשיו להגיד ולהחליף איזה טבע אצל הקדוש ברוך הוא. ואחד הדברים אצל הקדוש ברוך הוא זה הבושה, מידת הבושה, זה קיים, זה דבר רוחני. לכן אי אפשר לשנות את זה, הבנת? לכן אותו דבר פה. העניין הזה של הבחירה, אין ליהודי שום אמצעות לשנות את הנשמה שלו, להגיד אני מחליט להיות גוי. לא, על העניין שלו, לא, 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 יש לו בחירה בכל המעשים שלו, אבל הוא לא יכול לשנות את הנשמה שלו לנשמה של גוי. יש, אני אשאל אותך שאלה, אתה יש לך את היכולת להחליף את הפרצוף שלך לפרצוף אחר? לא, אין לך. אתה יכול עכשיו, יש לך הרבה דמיונות, אתה רוצה לעוף, אתה רוצה, אני יודע מה, אתה רוצה להיות 2 מטר גובה. אתה יכול לרצות הרבה דברים, יש לך את היכולת לעשות את זה? אז מה תגיד, שאין לך בחירה? לא בכל דבר יש בחירה, מה? מי אמר, אתה יכול להיות אישה, אישה יכולה להיות איש. אתה, יש דברים, מה שהשם נתן לנו ניסיון, יש בו בחירה. הרמח"ל אומר, מה שאנחנו צריכים לתיקון שלנו, יש לנו את היכולת. שאר הדברים אין לנו יכולת. שאלה אחרונה להיום, יש עוד שאלות? אתה הייתה באה לעוד הרצאה. אתה שתזמין אותי, אני אשמח לבוא. אני משתדל לבוא לכל המקום. תודה רבה, היה נעים מאוד. תודה רבה לכם, כל טוב. תודה רבה, הרב החשוב, שהכנס לנו שמחה של מצווה. תודה רבה, תודה רבה. השם יעזור שיוכל תמיד להמשיך ולהפיץ את מעיינותיו בכל העולם כולו. אמן. תודה רבה. תפילת ערבית.